ובכן, אחר צהריים טובים, הייתי אומר, פתח לנו שער בעת נעילת שער, כי אנחנו, למעשה זה המושב האחרון של הדוברים, חוץ מחתני הכנס, ובמושב הזה אנחנו נעסוק בתנועות החברתיות והמשיחיות בספרות הקבלה, ובפתח דבריי אני מבקש להודות למוריי, פרופסור משה אידל ופרופסור יהודה ליבס, ששתלו בי ניגונים את ניגוניה של תורת הסוד. ואני רוצה להגיד איזה הערה, שבמסעי בחדרי החדרים של עולמות הסוד, למדתי שמה שאני רואה, מה שנראה, זה לא מה שזה באמת. זאת אומרת, יש תמיד את הדבר שהוא באמת, ויש את הדבר שהוא מה שנראה לך לעיניים. זה מצד אחד של המטריצה. מצד שני, מה שאתה רואה, זה האמת, ואין בלתה. אז ככה, שאני מתבונן על על הרצאות ונכחתי מהיום האתמול ועד עכשיו, באמת היה לי נחת רוח מהדברים ששמעתי. זה כמו שאמרתי, מה שאתה רואה זה האמת. אבל גם יש בי, הייתי אומר, יש בי גם אי חוסר נחת רוח. משום ש... ואת הדבר הזה אני רוצה, הייתי אומר שעד עכשיו, עד הרגע הזה, אני לא שמעתי את השם שבתאי צבי. אספרה מוסתי, אני אמשיך גם את האמירה. השם שבתאי צבי, כלומר, ואני אסביר את הדברים, ואני אומר פה את ההערה, דרך הדברים של הרמב״ם. קוברים, קברו אמונתי, יפה. כן, זה נכון. ולכן אני רוצה להגיד, לפני קברו אמונתי, באמת, אני רוצה להביא דברי הרמב״ם על הפסוק, תפוחי זהב במסקיות כסף, דבר דבור על אופניו. וכך כותב הרמב״ם במורה נבוכים, חלק ראשון ההקדמה, ואני קורא את זה בתרגום של הרב קפר. הוא אומר, ושמע ביאור עניין זה אשר הזכיר מסקיות. הוא אומר הרמב״ם, המסקיות הם הפיתוחים המרושתים. כלומר שיש בהם מקומות מחוררים שחוריהם דקים מאוד, כמו מעשה הצורפים, ונקראו כך מפני שהראות עוברת בהם. תרגום וישקף והסתכי. אמר כי כמו תפוח זהב בתוך רשת של כסף, אשר חוריה דקים מאוד, הוא הדבר הדבור על אופניו. ואז ממשיך הרמב״ם ואומר, וזה תמיד ההתלהבות של הרמב״ם מהרעיון, הייתי אומר הפליאה שלפעמים חוקרים שוכחים אותה, והרמב״ם פתאום פה, שהוא תופס את המשמעות של הפסוק, תפוחי זהב במסקיות כסף, הוא אומר, התבונן, כמה נפלא הוא הדבר הזה, בתיאור המשל למחוכם. לפי שהוא אומר כי הדבר שהוא בעל שני פנים, כלומר שיש לו פשט, ויש לו סוד. אז אם כן, עד עכשיו הייתי אומר, שמענו את הפשט מבחינת עולמו של יהודה ליבס. והפשט שדיברו עליו גם אתמול, וגם הקדישו לזה היום מושב שלם, זה ספר הזוהר. ועד כי היה בא לכאן איזה ייצור ממאדים, היה חושב שכל עולמו של יהודה ליבס הוא בספר הזוהר. אבל יש סוד, וזה הסוד שלא הוקדש לפה אפילו מושב אחד. ופה אני אומר דבר חשוב לעניות דעתי מתוך התבוננות בדברים, שמחקרי השבתאות של יהודה ליבס הם פסגת יצירתו המחקרית, ולא מה ששמענו היום. זה גם, אבל זה הפסגה. ולמה זה הפסגה? ואני לא אוכל
לא יכול לומר את הדברים האלה על רגל אחת. אני סך הכל פותח פה מושב. אבל אני אומר, אבל אני אומר את הדברים. זאת אומרת, משום שדרך הכתבים השבתאיים, יהודה ליבס הגיע לתובנות החשובות ביותר בפנומן הזה שנקרא לא קבלה. התרומה שלו בשבתאות היא רק לא נוגעת למהלך החדש שהוא עשה אחרי שולם בהבנת השבתאות. זה משהו הרבה יותר עמוק. ואני מתכוון להבנה שלו החדשה, מהם אזורי הגבול של הקבלה מצד אחד, ולאחר מכן מהם גבולות הדת. כלומר, פה יהודה מצטייר כאחד האנשים החשובים ביותר, התרומה החשובה ביותר, להבין בכלל מהי דת. וזה בא בהקשר של השיח השבתאי. עד כאן אומר, אני לא אוכל פה יותר להחיב, אבל תבינו שזה יסוד היסודות. השבתאות היא יסוד היסודות ועמוד החוכמות. זה הסוד שלא נגלה. לכן אני מודה למארגנים שלא עשו מושב על השבתאות. כי יש פשט ויש סוד, וזה הסוד. ופה אם יורשה לי הערה אישית, שאני הגעתי לאוניברסיטה, השיעור הראשון שלמדתי עם יהודה, זה היה בשבתאות. והשיעור הזה היה על חיבור שנקרא ועבור היום אל העין. והייתי אומר שהגענו אולי שלושה או ארבעה, אז היינו יחידים לומדי הקבלה, שבתאות, ובשיעור השני כבר התנדפו כל הסטודנטים, ואני נשארתי לבדי. ואז יהודה אמר לי, למה נשב בכיתה המנוכרת הזאת? בוא נעלה לחדרי, ושם נלמד. ואז עולה לי הדברים שכתב אותם חתן פרס נובל, הסופר הטורקי אוחן פמוק. באחד מספרי אהבה יפים שנכתבו לאחרונה, שתורגם לעברית בשם מוזיאון התמימות. זה סיפור אהבה יפה שבין כמאל לבין פוסום, שלאחר שנים, הרי אתם יודעים שאין אהבות שמחות, ולאחר שנים הספר נפתח במשפט הבא. הוא אומר, כמאל, זה היה, כאשר הוא מספר את הפגישה שלו עם פוסום, הוא אומר, זה היה הרגע המאושר ביותר בחיי, למרות שלא ידעתי את זה באותו רגע. זה פסוק התעוררות של הזוהר. לא יודע מאיפה קיבל את זה אוחן פמוק, אבל כנראה קיבל השראה מהזוהר. זה פסוק התעוררות. כלומר, שכשהדברים קורים, אינך יודע. ושכשלמדתי באותם ימים את ועבור היום אל העין, הייתי אומר, יהודה נתן לי את ההרגשה שאנחנו לומדים בחברותה. אבל זה לא היה רציני, כי הייתי אז בקטנות, כלומר, במצב של יניקה, לא במצב של גדלות מוחין. זו הייתה אשליה שאנחנו לומדים את הטקסט בחברותה, אבל זה טקסט קשה מאוד, וזה היה ימים שבו קרה מילה, אות אות, מילה מילה, שורה שורה, כדי לפצח את הטקסט הזה, וככה למעשה הוא הכניס אותי בשערי הסוד השבתאי, והביא אותי אל העין, ואם תרצו גם אל העין. אבל לקח לי ימים ושנים להבין שאלה הם היו השיעורים בחדרו הצנוע בהר הצופים, היו הימים המאושרים ביותר בחיי. ובכן, תודה רבה. ובכן, אנחנו לאחר המעברים בזמן, אנחנו נפתח את המושב עם, הייתי אומר, עם פרופסור ברחזק, שהיא היום הוותיקה, החוקרת הוותיקה ביותר בעולמה של הקבלה, והיא הולכת לדבר על פעילותו המשיחית, הפעילות המשיחית בקבלת רבי משה קורדוברו. בבקשה. תודה, חוזרים קצת במנהרת הזמן לקבלת המאה ה-16.
רבי משה קורדוברו. או, אתה רואה, אמרתי לך. יש הבדל בגובה. רבי משה, שומעים? רבי משה קורדוברו נולד בשנת רשפה ב', מקום הולדתו אינו ידוע. הוא מת בצפת בשנת שין למד, בהיותו בן 48 שנים. קורדוברו היה תלמידם של שניים ממניחי היסוד של המרכז הקבלי בצפת, רבי יוסף קארו ורבי שלמה הלוי אלקבץ. קארו, אלקבץ וקורדוברו ראו את עצמם כבעלי שליחות משיחית. הם האמינו שבזכות עיסוקם בקבלה בכלל ובקבלת הזוהר בפרט, ודווקא בארץ ישראל, הם יצליחו להשיג הישגים מיוחדים. הם גם האמינו שבזכות הנהגת אורח חיים וריטואלים הנשענים על העקרונות של הקבלה ועל מה שנראה להם כיסודות ההוויה של בני חבורת רבי שמעון בר יוחאי ההיסטורי והזוהרי כאחד, הם יצליחו להשלים את יהודם האישי, הם יצליחו להיות מקובלים אידיאליים, יתקרבו ככל האפשר אל האל, יזכו את עם ישראל בגאולה ויביאו לתיקון הקוסמוס כולו. הפעילות המשיחית של קורדוברו נשענת על שני יסודות הקשורים זה בזה. הראשון, התחושה שהוא חי בעידן של חבלי משיח, והשני, ההשפעה העצומה של ספרות הזוהר שהוא היה פרשנה המובהק. לפי הרמזים הכלולים בספרות הזוהר, ציפה קורדוברו להתחלת גאולת ישראל בשנת שין למד ג'. ציפייה זו העמיקה אצלו את ההבנה שהוא וחבריו חייבים להקדיש את עצמם לפעילות משיחית אינטנסיבית דחופה שנועדה להקל על הסבל של העם הנתון בחרדה קיומית ולתרום תרומה משמעותית להכשרה נכונה של הגאולה על כל תהליכיה. אחד מהם הוא הופעת המשיחים, משיח בן יוסף, משיח בן דוד ומשה, ואחד מהם הוא קיבוץ נידחי ישראל, שהוא תקומתה של השכינה התחויה בגלות עם ישראל. קורדוברו קיבל על עצמו להיות מעין הביר השכינה, תואר שמלילה הלנר אשד העניקה לקורדוברו, אביר, המתמסר בכל מאודו להצלת השכינה וישראל באותן דרכים שלדעתו יש בהן כדי להושיעה בצורה כזאת שתמתן ותמתיק את תהליכי סיום הגלות והתחלת הגאולה ותעניק הזדמנות לרוב העם ולא רק לאחד מעיר ושניים ממשפחה לזכות בה. את הדרכים האלה מצא קורדוברו תוך כדי ההתעמקות שלו בספרות הזוהר ובעיקר ברעיה מאמנה ובתיקוני הזוהר. פנים רבות היו לפעילות המשיחית של קורדוברו. כבר נאמר ונכתב לא מעט על הלימוד שלו ושל חבורתו בדרכי הגליל, מתוך תודעה שדרכים אלה נתקדשו על ידי רשב"י וחבריו, ומתוך רצון לשמש ברכבה לשכינה הגולה. וכן על דרכם לפענח את סודות התורה תוך כדי השתתחות על קברי צדיקים, להזדהות עם הצדיקים המתים ולהסתייע בהם. במסגרת ההרצאה הזאת אני מבקשת לעמוד על כמה מן הסממנים הנוספים של הלימוד העולים בקבלת קורדוברו ולהצביע על כך שהמניעים שהביאו את קורדוברו ללמוד ולכתוב כפי שלמד וכפי שכתב היו השאיפות שלו לקדם את תהליכי הגאולה באופן הנאות ביותר. תורה שבכתב. אחד המאפיינים החשובים ביותר של הפעילות המשיחית הוא לימוד סודות התורה שבכתב, תורת משה. לפי רמזים הכלולים ברעיה מאמנה, הבין קורדוברו שהקדשת החיים ללימוד התורה היא התמורה למיתה ממשית על קידוש השם. והיא נס ההצלה מכיליון שמשה רבנו מזמן לישראל לעת גאולה. אבל רק הקדשת החיים ללימוד הנכון. כל כתבי הקודש היו חשובים בעיניו. הוא טען שלא רק בתורה שבכתב תמונים סודות, כי אם גם בתורה שבעל פה. ובכל זאת,
הוא ראה בפסוקי התורה דווקא את המקור החשוב ביותר ללימוד רזי הקבלה. קורדוברו לא היה שותף לביקורת המרירה של מחבר תיקוני הזוהר על אנשי ההלכה. הוא עצמו הרי היה איש הלכה ותלמיד חבר לאנשי ההלכה. אבל כמוהו הוא התייחס למחלוקות הכלולות בתורה שבעל פה, וכמוהו הוא החל ליישובן. כמוהו גם הבליט את הזיקה של כל תלמיד חכם בכל דור למשה ולתורתו. אבל קורדוברו עמד גם על חשיבותו של עניין נוסף. לדעתו יש לעשות לתיקון הלימוד ויש מה לעשות. לפי דבריו באלימה, יש להתרכז בפירוש התורה שבכתב. הדרך המועדפת של הלימוד הוא העיסוק בתורה שבכתב, המטובל כלשונו בהלכות והגדה וסודות וטעמי המצוות, ולא העיסוק בהלכות כשפסוקי המקרא משמשים להן ראיות בלבד. דרך הלימוד הנכונה היא דרכם של הדורות הקדמונים, היא דרכו של רשב"י, וקורדוברו הבהיר שרק הלומד המשתעשע בדברי תורה המתנענע בהם כרשב"י, רק הוא גורם להמשיך רז סוד, ורק הוא גורם לייחוד ולמשיכת שפע שיש בו משום הקלת הסבל של ישראל בעידן הגלות. ומה הם סודות התורה שיש לעסוק בהם? לפי ההבחנה של קורדוברו יש שני סוגים של סודות. האחד, פשטי הסודות, כלומר פירוש הסודות רק לפי כינויי הספירות, ופנימיות הסודות כדוגמת הדרשות המעמיקות העוסקות במיתוס של מיתת מלכי אדום. על הקשר של המיתוס הזה לקידוש השם בקבלת קורדוברו עמדה אסתר ליבס. דוגמאות נוספות של דרך לימוד נכונה, הדרשות של תיקוני הזוהר על מילת בראשית. רק בהתעמקות בנושאים מרכזיים חשובים שעלו בזוהר, ורק בדרכים מיוחדות של פירוש דוגמת הפירושים של מחבר תיקוני הזוהר, ניתן למצות את הלימוד האמיתי. פרשנות דקדקנית. לפי הקדמת פרדס רימונים, היה זה אלקבץ, מורו וגיסו של קורדוברו, שדחף את קורדוברו לעסוק בזוהר. ואלקבץ, טרם בואו לצפת, היה כבר ספוג רוח משיחית והיה בקיא בדיני הזוהר בשאלות של גלות וגאולה. ההשפעה של אלקבץ והתפיסה העולה בתיקוני הזוהר שלחיבור הזוהר יש ייעוד משיחי דרבנו את קורדוברו להשקיע את כל מאודו בפרשנות רחבת היקף של כל המכלול של ספרות הזוהר. קורדוברו פירש את ספרות הזוהר בדקדקנות רבה ולא חסך במילים כדי לבאר את הסודות המשוקעים בה. לדבריו, אנשי הזוהר עצמם, אנשי האידרה, נהגו כך לפניו. וראיהם היו בעיניו אנשי מופת הראויים לחיקוי. הם לדבריו זכו לעזר עליון שהיה בעזרתם, שהיו מבארים כל הצורך ולא היו מקצרים בביאור כלל חס ושלום. מהם למד שכאשר אדם מתעמק בסתרי התורה הוא מעורר עליו את רוח הקודש וזו מסייעת לו לפענח את הסודות ולהידבק באלוהות. כי בהתעוררות מעט שאדם עושה, הקדוש ברוך הוא משפיע כמו התעוררות מופלג. או כפי שכתב באלימה, הקדוש ברוך הוא מקדים ומשפיע באדם טיפה זרעית, רוחנית בשכלו כעין רוח הקודש, והיא המעוררת אותו להוציא מפיו דברי תורה. מכל מקום, הלומד הנאמן ממלא את רצונו של הקדוש ברוך הוא, שכן כמאמר חז"ל, יותר ממה שהעגל רוצה לנוק, פרה רוצה להניק. אנשי האידרה זכו להערה מלמעלה. זו דרבנה את הלימוד שלהם והפרטה אותו. אנשי האידרה היו דורשים סוד אחד, היו מייחדים את הספירות, ואותו ייחוד גרם להם להמשיך עוד כמה סודות. חוויית לימוד דומה שלו ושל חבריו מתוארת על ידי קורדוברו באור נערב, הוא החיבור הקצר שחיבר כדי להסביר את מעלותיו של לימוד הקבלה.
מעשה הכתיבה. להעלאת סודות התורה על הכתב היה בעיני קורדוברו, כבעיני בעל תיקוני הזוהר, לפניו ערך משיחי. קורדוברו הפליג בשבח הכתיבה של הזוהר, שנועדה לפי דבריו לחשוף סודות ולהנחות דרכי הנהגה לצורך השעה, בבחינת לעשות את לעשות לאדוני. כדי להציל את העם מסבלות הגלות, משמדות, מגירושים ומביטול מצוות. מתוך דברי השבח שלו למעשה הכתיבה, ניתן להבין מה המריץ את קורדוברו עצמו להתמסר לכתיבתו שלו, רבת הכרכים, ולאה מוריס כבר עמדה על כך. ניתן גם להבין שכאשר הוא מציג בעקבות תיקוני הזוהר את החשיבות המשיחית של חיבור הזוהר, הוא מוסיף, ודאי שאנו אתה בדור אחרון, דור גאולה, ולזה בזכות העסק בו יזכו אל הגאולה, הוא חושב על דורו שלו ועל כתיבתו שלו. לדעתו של קורדוברו, השותפים לחיבור הזוהר היו מודעים לכך שמעשה הכתיבה שלהם צריך זהירות. הוא למד ברשבי וחבריו שכאשר הם ניגשים לכתיבת ספר, צריך לדלות את הסודות מכל מקורותיהם ולכתוב את האמת בשם אומרה. ובלשונו, מפתחות החוכמה ומה גם חוכמת הסוד אינה נמסרת בידי אדם אחד, שכל אדם ואדם יש לו חלק בתורה, ומה שפותח זה אינו פותח זה. לכן רשבי וחבריו היו רודפים אחר מפתחות התורה ומעלים אותם בספר, והיו מקפידים לכתוב את האמת בשם אומרה. מבעל תיקוני הזוהר למד קורדוברו שהעלאת סודות התורה בכתב היא עניין חשוב ביותר, הצריך הקפדה לשונית, דיוק מרבי במסירת הפרטים וסיוע מלמעלה. ראשי פרקים וחידושי תורה. מדוע הדגיש קורדוברו את הצורך לא לסטות מדרכי ספרות הזוהר, ובלשונו להקפיד שלא ללמוד אלא מתוך ראשי הפרקים של הזוהר? הזוהר עצמו מזהיר. אמר רבי שמעון לחברים, בבקשה מכם, לא תוציאו מפיכם דבר תורה שלא ידעתם ולא שמעתם מאילן גדול כיאות. לקורדוברו חשוב היה להישמע לדברי הזוהר, אולם לטענתו דברי הזוהר לא באו להגביל את הלימוד אלא לכוון אותו. לכן קבע קורדוברו, הקדמה שלא קיבל הלומד אסורה, אבל לפלפל בראשי פרקים הידועים הן הן הדברים החשובים. וכן, עיקר הכל תלוי בחידושי תורה, אלא שלא יחדש הקדמה והתחלה משלו, שראשי פרקים צריכים מסירה וקבלה. לפי קורדוברו, אחרי שמסרו לאדם ראשי פרקים, מצווה עליו לחדש. ובמילים שלו, גם מה שלא נתבאר בדברי רשב"י, יש לנו רשות להתכונן בהם על פי הקדמותינו שהקדים לנו. מצד אחד, יש חשיבות עצומה ללימוד הזוהר, הספר המגלה סודות ומזכה בגאולה, כמות שהוא. מצד אחר, לימוד בלא חידוש כלל אין בו שום תועלת. הפשרה, ראשי פרקים. גם פשרה זו נלמדת מן הלימוד הזוהרי. וכך כתב קורדוברו. והנה רבי שמעון וחבריו לא היו אומרים מה שמקובל להם מכבר, כי זה אין לו שכר בעמלו. העניין היה שהיו מתחילים בפסוק, ובחסידותם על ידי חוכמתם הייתה רוח קדושה שורה בהם, וביותם מסלסלים בתורה, במה שכבר נאמר בעניין מעט מעט שואבין, עד שמתחדש בשכלם חידושי תורה בפסוק ובהקדמות ובראשי פרקים, והיו גורמים לאיחוד. יש אפוא ערך רב לפעילות הפרשנית המשלימה את הזוהר. באמצעות הספר נפתחו שערי הלימוד של הסודות, ויש אפשרות ויש צורך לפרש אותם ולהרחיבם. דוגמה להרחבה כזאת הציג השפרה אסולין כאשר הצביע
על הצבת שיעור הקומה של השכינה במעיין עין יעקב מספר אלימה כהשלמת החסר באידרה. משה, התורה שבכתב עיקר, והיא תורת משה, ומשה, לפי מה שקיבל קורדוברו מתיקוני הזוהר, הוא משיח על. משה, שהיה המנהיג המושיע בגאולת מצרים, הוא שיוביל את ישראל בגאולה הקרובה. לפי פירושו של קורדוברו לתיקוני הזוהר, משה הוא שידאג להמרת כליון הדור בעוניו. העוני אינו אידאל העומד בפני עצמו, ואינו רק ביטוי להזדהות עם השכינה. הוא נתפס כאין יציאה סמלית למדבר, לחיי עוני דחוסים בפרק זמן קצר, שתכליתה לגרום לכך שרוב אנשי הדור ינצלו ממוות ויהיו הם עצמם, כלשונו של ביאליק, דור אחרון לשיעבוד וראשון לגאולה. ההצלה בגאולה תהיה גם הצלה מהעוני המרוד. אבל, לדעת קורדוברו, העושר החומרי אינו משאת נפשו של הדור. הוא יוכל לזכות באושר רב מביזת גוג ומגוג, ולמרות זאת לא ינצל אותו. כי כלשונו, מי יחפוץ באושר אחר טוב הגאולה ההיא שיקרה לשמוח באדוני. לפי התיאור של קורדוברו, גם הבחייה בעידן חבלי המשיח שנועדה להכשיר את הגאולה היא מעשה של שחזור. משה הופיע לא רק במדבר העוני, אלא גם בבחייה על נערות בבל. הגאולה שינהל משה תשחזר את סמניהן של הגאולות הקודמות ותעלה עליהן בהישגיה. בזוהר, בברית הלוי של אלקבץ ובפירוש אור יקר של קורדוברו, מנומקת עליונותה של הגאולה הקרובה בהשוואה לקודמותיה, בהבחנה בין גאולה שנעשתה באחד מכוחותיה של ספירת הבינה לבין הגאולה העתידה שכוחותיה של הבינה כולם יהיו אחראים לה. קורדוברו הדגיש נימוק נוסף. יציאת מצרים התרחשה לפני מתן תורה, ואילו הגאולה הקרובה מסתייעת כבר בתורת משה שניתנה בסיני, ומאז היא ספר כתוב הפתוח לפי הנוח הסודות הגלומים בו. נשמת משה בעל התורה היא מקור הלימוד, כשם שהייתה מקור הנבואה. תלמידי החכמים לומדים מכוחו של משה, כשם שהנביאים לא נתנבאו, ככתוב באלימה, אלא מכוח נשמתו המהירה בהם. על פי ראיה מאמנה ותיקוני הזוהר, הנוכחות הנסתרת של משה, שיופיע כגואל אחרון בגאולה האחרונה, קיימת בכל אחד ואחד מלומדי התורה בכל דור ודור. לפי התפיסה של קורדוברו, האדם אחראי במידה רבה מאוד למדרגת רוחניותו ולאופיה. לכן הוא מקפיד לציין שאם כי בכל דור או בכל אחד ואחד מלומדי התורה תמון ניצוץ של משה, גודלו של הניצוץ ועוצמתו מותנים באופי פעילותו של הלומד וברמתו. ואם ברשב"י נשמת משה ממש נתעברה, מילאה אותו ברוחניותה וסייעה בידו לגלות סודות נפלאים, הרי מי שלומד ומביע בעל פה ובכתב את חידושי התורה שלו בדרך הסוד כמוהו, מסוגל להפנים בנשמתו ניצוץ גדול של משה, לפעול מכוחו התמון בה ולהביא לכך שהגאולה הקרובה תתנהל בחסד וברחמים ותהיה גאולה שלמה וחירות נצחית. כאשר קורדוברו כתב בפירוש שלו לתיקוני הזוהר את המילים האלה, והנה התקבצו כאן כמה עניים לכפרתן של ישראל, חשב כנראה על קהילת המקובלים של צפת, שבזכות לימוד התורה וההליכה בדרכיה ובזכות העוני התגלו להם משיח בן יוסף, משיח בן דוד ומשה. יהודה. יהודה הוא המלך. כך נקבע בזוהר וכך נקבע בסבא דמשפטים. בעקבות דרשת סבא דמשפטים על הפסוק יהודה אתה יודוך אחיך, ציין קורדוברו שיהודה,
שכבר הזוהר הורה על הקשר שלו לספירת מלכות, הוא המלך. קורדוברו הסביר שכשם שספירת מלכות קולטת את השפע שלה מכל הספירות שמעליה, כך שבט יהודה מקבל את שפע הטוב מכל השבטים. ובמילים שלו, וכעניין מלכות, כך שבט יהודה מקבל את שפע הטוב מכל השבטים. ובמילים שלו, וכעניין הספירות העליונות, הם ממש שאר השבטים לשבט יהודה, שהכל מריצים אליו שפע פירות ארצם וממונם. הקשר של יהודה למלכות נתפס גם כמצביע על אנלוגיה וגם כמצביע על זיהוי מיתי של האישי, השבטי והאלוהי. השם יהודה מעיד על הזיקה של יהודה לאותיות השם המפורש. אותיות יוד ה' וו מעידות על הקשר של יהודה לספירות העליונות. השאלות הנשאלות הן לגבי משמעויותיהן של האותיות ד' וה'. תשומת הלב לאותיות אלה הובילה את קורדוברו בהשפעת צבא דמשפטים לבחון תהליכים של תיקון המלכות ותיקון בית יהודה. ספירת מלכות, על פי המיתוס הנשען על סיפור בריאת האדם זכר ונקבה דו פרצופין, הייתה תחילה בבחינת האות ד'. אז הייתה קשורה בזכר בתפארת קשר אחור באחור, והייתה שרויה בעוני ובסמוך לכוחות הרע. רק לאחר נסירתה ממנו היא מתוקנת להיות ה', להיות מלכה עם המלך תפארת, פנים אל פנים, ולהתייחד עמו כראוי. בדומה לכך, על יהודה היה לעבור תהליך של צירוף שכתוצאה ממנו יכול היה להעמיד את שושלת בית דוד ולהיקרא לא יהוד אלא יהודה. כשהאות ד' היא מזכרת לתהליך הצירוף מסיגי הרע. לפי הסבר נוסף, השם יהודה הוא השם יהודה מעיד על ייחוד המלכות שכנגד האות ד' עם תפארת שכנגד אותיות י' ה' ו' ה'. ולפי עוד הסבר, הקשר האירוטי של הזכר הנרמז באותיות י' ה' ו' עם ה' של המלכות נעשה אך ורק באמצעות הד' הרומזת לספירת יסוד. קורדוברו הדגיש שאין שלמות לשבטים ללא יהודה המזוהה עם המלכות, ואין שלמות לספירות ללא הקשר שלהן לספירת מלכות. עצם ההודעה שהולידה את השם יהודה מעידה על קשר, על תיקון ועל שלמות של שבטי ישראל ושל הספירות האלוהיות כאחד. מן הזוהר למד קורדוברו שהשלמות היא התאחדות של השמאל והימין, המושגת בדברי תודה בלב שלם, כדוגמת דברי התודה של דוד, והוסיף שעל האדם לטרוח ולחבר את המלכות לימין ולהשיג בדרך זו את השלמות. הוא גם למד מן הזוהר שהשלמות תושג בהשלמת השם המפורש, שכל עוד ישראל בגלות אין הוא שלם. קורדוברו הוסיף שהבסיס לשלמות טבוע בעצם מבנהו של עולם האלוהות, שבו כל אחת ואחת מן הספירות שמעל המלכות יכולה ורוצה להשלים את עצמה בתוך המלכות. קורדוברו ציין גם, כמו הזוהר לפניו, שהמלכות מתחברת לספירות שמעליה באמצעות היסוד, והוסיף שיהודה אינו יכול להיות שלם כשהוא לבדו, ולכן הוא צריך להיות מחובר ליוסף ולבנימין. הקישור של הספירות נעשה באמצעות ספירת יסוד, היא ספירתם של יוסף ובנימין. יוסף ובנימין מייצגים את שתי הנקודות האירוטיות הפנימיות, נקודות ציון, המאפשרות את הייחוד, את הזיווג של כוחות הזכר והנקבה האלוהיים. אבל הקשר המהותי ביותר של יהודה הוא דווקא לבנימין, כי בנימין נתפס כנקודה אירוטית פנימית הצמודה ממש לנקבה לספירת מלכות וליהודה, בעוד שיוסף מבטא את הנקודה האירוטית הפנימית הצמודה יותר לזכר. בנימין מגלם את הצדיקים שעבודת הקודש שלהם מועלית אל יהודה מלמטה,
כמי נקיבה וכדרך של אור חוזר. בעוד שיוסף משפיע ליהודה את מי הזכר מלמעלה בדרך של אור ישר. ועוד, לדברי קורדוברו, יהודה המזוהה עם המלכות הוא האחראי להעלאת חידושי התורה והוא האחראי למתן השכר למחזיקים בה. פירושו הישיר של קורדוברו לפרשת ויגש, ספוג רוח אירוטית ומשיחית. יהודה, ספירת מלכות, תיגש, תתקרב אל יוסף היסוד, ובנקודת ציון של ייחודם תתחיל הגאולה לצמוח. ובערך הגאולה האחרונה, כלשונו, יהודה ובנימין יהיו בצרה עד שיצאו לרווחה בגילוי משיח בן יוסף. אז ימלא יהודה משיח בן דוד את שליחותו המשיחית, יקבל עליו איסורים ויפעל פעילות כזאת שתביא לכך שבשום אופן שבעולם לא יתעורר הגאולה, אלא אם נזכו כל ישראל להינצל מחרב הגויים. משה ויהודה, ממש תודה לכם. ממש מלשון משה, ותודה מלשון יהודה. תודה לכם בעד עושר הלימוד ודרכי הלימוד שלכם, ובעד החברות הטובה איתכם ועם שושנה ואתי. תודה. תודה רבה לך, ברכה ששילבת מנחת שי עם חידושי תורה. כפי שאמר רבי משה קורדוברו שהבאת, העיקר זה חידושי תורה. ובכן, פרופסור עמוס גולדרייך לצערי לא יגיע, הוא היה צריך לדבר על המשיח האמיתי, וכפי שאתם יודעים, המשיח האמיתי לעולם לא יגיע, לכל היותר הוא מתעכב, הוא בחר לו בכותר בעייתי. אז לכן אנחנו נעבור עכשיו לפרופסור ארתור גרין, שידבר על סביב שולחנו של המגיד חילוקי דעות בענייני הצדיק והפצת החסידות. בבקשה. שלום, אם אין לכם את המסירים, כדאי לקחת באמת מהשולחן בחוץ. מחלקים, מחלקים עכשיו. ממש אין מילים בפי להביע את תחושת הכבוד והשמחה האמיתית שיש לי להשתתף במעמד הזה, ובכן לא אגיד, ודי לך כמין, די לך כמין. החסידות כתופעה המונית, סליחה, הדברים מובאים די בקיצור, אבל אני חושב שהרצף נשמר, אני מקווה. החסידות כתופעה המונית נוצרה בידי תלמידי המגיד הגדול רבי דב בר במסגץ'. הם, בני חוג זה, הביאו את החסידות לזירה הציבורית כתופעה דתית מובחנת ובמידה מסוימת גם נבדלת. תוך שהם מעוררים תמיכה נלהבת, כמו גם התנגדות מרה. בספרות המתנגדית של השנים 1772 עד 1800 תמיד עומדים בני חוגו של המגיד במרכז המחלוקת. הם היו אלה שביקשו לכבוש קהילות חדשות לתנועה החדשה ולהביא את תורתה ואת מנהגיה אל קהלים שהסתרו על פני אזורים גיאוגרפיים נרחבים, וכשנצלחו לכך אף להתייצב מול המתנגדים בוויכוחים ציבוריים ובמחלוקות. אף שהיו באותו זמן חוגים מדביקים בחסידות וגם כותבי תורתה שלא היו תחת שליטתו של המגיד, כמעט איננו מוצאים אותם מסובכים בעימותים החסידיים מתנגדים הגדולים. בשל כך, סביר להניח איפה שבמהלך שנות ה-60 של המאה ה-18 התקבלה על ידי קבוצה זו החלטה, בוודאי בהסכמתו המסויגת, כפי שאנסה פה להראות, של מנהיגה, לייצא את התורה החסידית ולהציע להמוני יהודים חזון חילופי של חיי דת שידבר ליבם. ייתכן שהם ראו בביטול ועד ארבע ארצות על ידי הרשויות הפולניות ב-1764 דבר שהביא סוף להגמוניה הרבנית האזורית שעוד נותרה, חלון הזדמנויות לכך. חברי החוג נפוצו על פני שטחים נרחבים, בייחוד בצפון,
נושאים עמם רעיונות חסידיים משתי המחוזות האוקראיניות, פודוליה ובולין, עבור דרך המרחקים העצומים של פולזיה ובלרוסיה, עד שהגיע לשערי ליטא, שם פגשו התנגדות קשה. נראה שבמוקד המקורי של החסידות היו התנגדויות מועטות לתלמידי המגיד ולתורתם. סביר להניח שבשל הנהגה הרבנית יחסית חלשה. אולם ככל שהשפעתה מתרחבה, נפוצו גם שמועות על כת חדשה ובלמינות מסוכנת בה, שהגיעו לסיאן בחרמות הגדולים של 1772, ושבעקבותיהם התקיימה פגישה אחת רשמית של תלמידי המגיד בעיר רובנה. מתוך רשימת אלו שהזיכרון החסידי שימר כתלמידי המגיד, יש להזכיר שבעה מתלמידיו הקרובים שהצטיינו בהפצת החסידות. ארבעה מהם נשאו את הבשורה צפונה ונתקלו בקשיים שהעמידו מולם הרשויות הרבניות והקהילתיות. רבי מנחם מנדל מויטבסק, רבי אברהם מקליסק, רבי שניאור זלמן מלאדי ורבי אהרון מקלין. בפולין ובאזור הדרומי כולו היה רק אדם אחד הנקוב בשמו כמטרה לחרמות האנטי-חסידיים, רבי לוי יצחק מברדצ'ף. קרוב לוודאי שהוא היה דמות מפתח, הן בהחלטה להפיץ את החסידות והן במילוי המשימה. שני תלמידים אחרים נוספים לרשימה זו, אף שלא לקחו מקום מרכזי במחלוקות החסידיות מתנגדיות. אלו רבי מנחם נוחם מצ'רנובל, שמוצא את מקומו ברשימה גם בגלל פעילותו של בנו מרדכי, אשר עוד בחיי אביו היה תעמולן פעיל של התנועה, ורבי אלימלך מליז'נסק, שהמשיך בהנהגת חוג אינטימי של חסידים לאחר מות המגיד, והביא, בעיקר באמצעות תלמידיו, להפצת החסידות בפולין ובגליציה. בשנים במזריץ' עיצבו המגיד ותלמידיו חוג רוחני אינטלקטואלי אינטימי, קבוצת אנשים צעירים המסורים בדבקות לסדרת אידיאלים, למשימת הפצת תחייה דתית לרבם, ובמרבית המקרים גם לאחד לשני. בני החוג המשיכו בעבודתם במשך עשרות שנים לאחר פטירת רבם, אל תוך השנים המוקדמות של המאה ה-19. סופה נקרא דור השלישי הזה של ההנהגה החסידית, וצמצום השפעתו מתוארים בדרך כלל כמתרחשים בין שנות 1809 ו-1815, עם פטירת לוי יצחק ושניאור זלמן, אבל גם עם מות כמה דמויות מפתח מבית מדרשו של רבי מלך מליז'נסק. כאשר החלה החסידות להתפשט ולגרור אחרי את ההמון, הפכו הערצת הצדיקים, כפי שנקראו מנהיגי התנועה החדשה, ואמונה בכוחם העל-טבעי לחותמה של התנועה. אבל מי הוא צדיק וכיצד אפשר להגיע למעמד זה? האם השאיפה לטעון לכתר זה לא הייתה הפרה של ענווה ולכן מכשול פרדוקסולי בדרכו של הטוען? האם נגזר מראש לצדיקים שיהיו כאלה? האם נבחרו בידי האל ששתלן בכל דור ודור, כפי שנאמר? או שמי יכול כל אדם לרכוש מעמד זה, בזכות מאבקו הרוחני והתפתחותו האישית? מהו הקשר בין היות האדם חסיד ובין הפיכתו לצדיק? האם יכולים רק מי ששימשו את הבשט ואחר כך את ממשיכיו לקרוא צדיקים? ודאי קשה לשער שאדם כלשהו יכריז לעצמו כצדיק, אבל גם לזה יש יוצאים מן הכלל. בדרך כלל אחרים לעשות זאת. אבל אם כן, האם היות אדם צדיק היה תוצאת העובדה שהיו לו חסידים? האם יכול יהודי כלשהו, לא בעל אילן יוחסין, אף לא תלמיד חכם, שעשה בעקביות מופתים, התפלל בדבקות גדולה ונראה ראוי לתפקיד, להכתיר את עצמו או להיות מוכתר בידי חסידים כאדם קדוש? כל השאלות האלו הסתחררו סביב הופעת החסידות ככוח היסטורי ברבע האחרון של המאה ה-18. התופעה קרויה חסידות, כינוי גם בכתבי המתנגדים, צמחה באופן ספונטני ולא נשלט, ללא בקרה חברתית או סטנדרטים מחמירים כלשהן. אפשר לומר שהיא יצרה מציאות שהייתה בשאלה לניצול לרעה, והדיווחים הרבים על אירועים שכאלו ודאי לא היו רק תוצר הדמיון האנטי-חסידי. אבל מה בנוגע לחוג הפנימי שיצר את החסידות וקיבל את ההחלטה להפיץ אותה? אינני שותף לגישה שלפיה מייסדי החסידות ביקשו מתחילה ליצור אליטה בעלת שליטה אקסקלוסיבית על הדרכים להגיע לאל, בעיקר כדרך לשמר את כוחה שלה. ממשיכי הבשט והמגיד היו אנשי רוח רציניים בדרכם לחולל תחייה דתית עצומה, לא אנשים שביקשו רק כוח, כסף ושליטה בהמון,
הביא שציירו אותם מתנגדיהם אחרונים כראשונים. כיצד ראו הם את דמותו של הצדיק? את כוחותיו ואת מה שעלול לצמוח ממנו. קריאה מדוקדקת במקורות מגלה שהייתה התפלגות בנוגע לשאלות אלו, אפילו בקרב החוגים שהתייחסו אליהן במירב הרצינות. הבדלים אלו היו ודאי מוכרחים בחלקם של מגוון האישים שהיו מעורבים בנושא, ובשל שאלות של אמונה. אבל הם גם משקפים תפיסות שונות בנוגע לתפוצה ולפופולזציה של החסידות. אכן אחד הנושאים שקשה לקבוע בעניין בנוגע אליהם, הוא האיזון בין אידיאולוגיה לאסטרטגיה בתפיסות השונות של הצדיק. האם טענות יותר אקסטרווגנטיות בדבר כוחותיו של הצדיק, או בדבר הצורך לכל אחד להתקשר לצדיק, משקפות את עמדתו הרוחנית אינטלקטואלית האותנטית של אדם מסוים, המתבססת כפי הנראה על יחסיו עם רבו שלו, או שמה פותחו תפיסות אלו כדי לגייס יותר תומכים. מה שיובא להלן היא סדרת קריאות מדוקדקות של כתבים שנכתבו בידי אנשי חוגו של המגיד. בשום לב למקורות אלו, עלינו לזכור תמיד שהשעה שהחסידות הייתה באופנים מסוימים תנועה מהפכנית, הן בספירה הרוחנית והן בספירה החברתית, הרטוריקה שלה הייתה תמיד מעוגנת במסורת והייתה תלויה לחלוטין בפרשנות יצירתית של מקורות עתיקים מן הקנון היהודי. קביעת מה שביקשו הדרשנים החסידים ללמד, במה נבדלו איש מרעהו, וכיצד התווכחו אחד עם השני על תפיסותיהם, והגיבו להן תלויה תמיד באמירות נחבאות המופיעים בטקסטים קשים, בדרך כלל תמצות עברית של שיחות ארוכות יותר ביידיש, שמשמעותן אינה לחלוטין ברורה. תחושת הכבוד כלפי התורה, כמו גם טבעה העל-טבעי והנבדל של פרשנותה, לא אפשרו התייחסות ספציפית למחלוקות ולאירועים בני הזמן. על החוקר לגזור אותה איפה? מדיונים ממושכים על מפגשו של אברהם אבינו עם המלאכים, על אימותו של משה עם פרעה, מהסיפורים הרבים על קונפליקטים של מנהיגות המופיעים בספר במדבר, ועוד כהנה וכהנה. בשל כך קשה להיות בטוחים לגמרי בנוגע לכתוב את המטרה של דרשות אלו. בניגוד לעמיתו יריבו רבי יעקב יוסף מפולנוע, אין לנצוא בכתבי המגיד טון פולמוסי של גערות במנהיגים בלתי ראויים. דובר לא היה מעוניין בהטפה נגד, אלא בבנייה לקראת. מרשים לראות כיצד מאשר הבדל זה בחיבוריהם את תיאורי האישיות שלהם כפי שנשתמרו בסיפורי החסידים. יעקב יוסף מתואר בהם כרגזן וקצר רוח. היו לו מעט ממשיכים ותלמידים. בשל כך לא הצליח להנהיג עדה, דבר שהוא התקשה לקבלו. דוב בר התאים יותר לשמש כמנהיג. על אף היותו בעל נוכחות מיסטית חזקה, הוא היה יותר הוגה קונטמפלטיבי מאשר טיפוס אקסטטי כמו הבשט. נראה שהייתה לו חריזמה שקטה יותר ובולטת פחות מזו של רבו. הייתה לו היכולת לעורר בקרב תלמידיו כמיהה מעומק לב לדבוק בתורתו המיסטית ובקריאתו המחודשת הפסיכולוגיסטית של מושגי מפתח של הקבלה. בו בזמן אישיותו התירה מקדי מקום למסובים סביב שולחנו לפתח כל אחד מהם את אישיותו הדתית הייחודית ולחוש את תמיכתו בהפצתם את תורתו. אפילו קורא מזדמן של תורות המגיד יווכח בשכיחותן של המטאפורות האבהיות האוהבות והרגישות שבהן. האהבה בין השם לעם ישראל או לצדיקים היא תמיד אהבת אב לבנו, אפילו כאשר הוא דורש פסוקי שיר השירים שבהם מדובר בסוג אהבה אחר. המפתח של רבקה שץ אופנהיים למהדורתה של מגיד ורב יעקב אצלם מופיע ומציע רשימה ארוכה של משלי אב בן או מלך בן מלך החוזרים על עצמם לעתים קרובות לאורך הטקסט. לדברים אלה יש היסטוריה ארוכה כפי שמלמדנו משה עדל, אבל אני רוצה פה להתמקד יותר בצד האישי החי. לדוב ברת היה רק בן אחד, רבי אברהם המלאך, שנולד לאחר תקופת עקרות ממושכת. דוב בר היה ודאי אב אוהב במיוחד. מסתבר שיהיו לו גם רגשות אביים כלפי תלמידיו הצעירים. בשל כך אני בוחר לפתוח את הדיון בתפיסתו של המגיד את הצדיק בטקסט הבא,
מקור ידוע לבקיעים בספרות המחקר שהובא גם על ידי משה עדל וגם בספרו של רון מגורלן. טקסט מספר אחד, בבקשה. יכבוד השם לעולם, כי בירות הקדוש ברוך הוא אין כל העולמות יכולים לסוף לו, אך הוא יתברך עושה כמה וכמה צמצומים כדי שיוכלו לסוף לו. וקשה, לכאורה הוא זה יותר כבוד שאין העולמות יכולים לסוף לו, אך ישמח השם במעשיו, שרוצה לשמוח במעשיו, כדמיון אב שיש לו בן קטן, והבן קטן רוצה לקח מקל לרכוב עליו כמו על סוס, אף על פי שדרך הסוס לנהוג את האדם והוא מנהיג אותו. מכל מקום יש לו תענוג בזה, ואביו עוזר לו ונותן לו מקל למלא תאוות הבן. כך הם הצדיקים רוצים להנהיג את העולם, וברא הקדוש ברוך הוא את העולמות כדי שיתענגו בהנהיגם. וכבוד עצמיותו אין אנו משיגים, אך כבודו שבעולמות אנו משיגים. לפיכך צמצם את עצמו בעולמות, כי שישתשע בתענוג של הצדיקים, כדי שישתשע בתענוג של הצדיקים שיש להם תענוג מעולמות. וזהו רצון, אני קורא ככה, רצון יראיו יעשה, שבאין סוף לא שייך הרצון, אבל יראיו עושים, שהם הצדיקים, על ידי כך, על דרך נמלח בנשמותיהם של צדיקים. זהו טקסט מדהים, שיש לו קרוב ברבדים שונים. משמעותו הפשוטה תיאולוגית, השם נשגב ואין לדעתו. בו בזמן הוא אוהב את יצוריו, במיוחד את הצדיקים, שאותם ברא כדי להפיק הנאה מאותה אהבה. יצורים אינטליגנטיים אלו מבקשים למתוח את הבנתם כדי להשיג את כבוד השם, שיעניק להם את הכוח להניג את העולם. אבל הכבוד על פי הגדרתו נותר מעבר להשגתם. מה עושה האב האוהב? נותן להם מקל, כבוד צעצוע, פורמט מצומצם של הכבוד המצוי בעולמות, ומאפשר להם לרכוב עליו, כאילו לרכוב עליו, מעמיד פנים כאילו יש להם השפעה כלשהי על הנהגת העולם. משום שהוא אוהב אותם כל כך, הוא מפיק עונג אבהי מצפייה במשחקם זה, שעה שהוא מודע לחלוטין לכך שזהו משחק ילדים. הנקודה היא שבני אדם אינם יכולים באמת להנהיג את העולם באמצעות השגה כה מועטת של כבוד השם, שהוא מאפשר לגלוש לתוך העולמות. הצמצום, האשליה, כאילו אנו עושים זאת, טובה לנו ומעניקה לבורא עונג. אבל יש למשל רובד נוסף, חבוי. הביטוי הצדיקים רוצים להנהיג את העולם יישמע לקורא בין אותה תקופה כאילו כוונתו הצדיקים רוצים להנהיג את הקהילה, די צדיקים וילן פירן דם אלה, מה הוא אמר. עולמות אין כתיב כאן אלא עולם. המגיד, כרבי ילמלך אחריו, נהג לכנות את תלמידיו צדיקים. יש לנו כאן את תגובתו של המגיד לתשוקת תלמידיו הצדיקים שנולדו בתוך כן זה עתה, שאותם רואה כילדיו הרוחניים להתקדם ולהפוך למנהיגים ולהפיץ את תורתו. הוא מחשיב רצון זה כילדותי. כמה מתורתו המיסטית העמוקה יוכל בכלים שהם יעצבו כדי להגיע לציבור. הם ישתו בעצמם כשיחשבו שהם רוכבים על סוס של תורה רוחנית אמיתית, מביאים בכך את העולם או את הקהילה להשגת כבוד השם. כשלמעשה מה שירכבו עליו אינו אלא מקל, ולא תהיה להם כל השפעה מעשית על העולם שסביבם. אף על פי כן, האב האוהב ייתן להם את המקל, מאמציהם יענגו אותו בכל זאת. על פי הבנה זו, המגיד בעצמו הוא האב. הצדיקים החדירו את רצונם אל מורה האב הארצי, ויתכן גם האב השמיימי, לאפשר להם להנהיג את העולם בדרך זה. הרב בקושי מחביא בטקסט זה את האמביוולנטיות שלו בנוגע לרצון חסידיו להפוך למנהיגים ולהפיץ את תורתיו, כך שהנהגת הקהילה תועבר אל כתפיהם. לא זה הדבר שהיה במחשבתו בתחילה. בקבלו את האנשים הצעירים האלה לשולחנו במזריץ', ביקש לייסד חבורה מיסטית, קלויז, שבו תתפתח גישתו שלו כלפי שאלות רוחניות. כוונתו לא הייתה שונה מזו של הבשט, והייתה דומה לזו של חוגים חסידיים אחרים שהתקיימו בימיו וגם קודם לכם. קבוצה של רב ותלמידים המפתחים את חייהם הרוחניים, ויתכן שאף משפיעים על כמה אנשים הנמצאים בסביבתם. אבל הוא רואה את חוסר הסבלנות של ממשיכיו הצעירים, הצדיקים רוצים להנהיג את העולם. באהבתו אבהית הוא לא יכול לסרב להם, וכאן הוא מכריז על הסכמתו לתמוך ברצונם זה. נאמר לנו בטקסט שההחלטה להפיץ את התורות
ובעצם ליצור את התנועה החסידית, לא הייתה של דוב בר, אלא של תלמידיו, אשר השיגו את תמיכתו המסויגת לכך. לדעתי, טקסט זה בקונטקסט שעוד אציע להלן, צריך לגרום לנו לשנות את תפיסתנו בנוגע להפצה ולפופולריזציה המקורית של החסידות. במקום לראות את המגיד כמי ששלח קדימה את תלמידיו להקים את התנועה, נכון יותר יהיה לראות את התלמידים הצעירים פורצים קדימה במרוצתם להנהיג ומקבלים לבסוף את ברכת רבם לכך. נראה שתגובת המגיד לפטיש ההתנגדות שעיקה ב-1772 מאשר את תפיסה זו. איבדתם את הראש שלכם, אמר, כפי שנשתמע בהגדה החסידית, כשביקשו להחזיר את החרם הראש המתנגדים. אירוס פר לוירן אייר קופ, זאת אומרת, השתגעתם. אבל לקוח כמנבא כך גם על הסתלקותו הממשמשת ובאה באותה שנה. הייתה זו אשמתם, איבדתם את הראש שלכם, הייתה זו אשמתם, החלטתם, שחישלה את התנגדות ואת החרם, לא שלו. אין בכך כדי לומר שמגיד לא האמין בכוחותיהם האמיתיים של הצדיקים. היכולת לעשות רצון אצל השם, כך הוא מפרש את רצון יהב יעשה, אינה דבר של מה בכך. האל הנשגב מרשה לעצמו להיות מונהג בידי בחירו הארצי. יחד עם זאת, דו משמעות מסוימת נותרת בתורות המגיד בנוגע לשאלה עד כמה ריאליים כוחותיהם של הצדיקים. הנה יושוב בתיאור אבי אוהב של יחסים בין השם ובין הצדיק. זה מספר ג', דילגתי על מספר 2. ואמר אדמו"ר בוצינה קדישה, זה קדושת לוי מצטט את דוב בר. ואמר אדמו"ר בוצינה קדישה, מרן דוב בר ז"ל, משל זה, כמו אב שמלמד את בנו ורוצה שבנו יגיד בעצמו הקושיה והתירוץ. וגם שיהיה נקרא על שם בנו הקושיה והתירוץ, כדי שישמח הבן במה שיודע הקושיה והתירוץ. אפילו דבר עמוק שאין בכוח הבן להשיגו, מסביר לו פנימיות של עמקות, כדי שיהיה בכוח הבן להשיגו ויגיד בעצמו הקושיה והתירוץ. אף על פי שבאמת לא ידע הבן כלום, רק הכל מחמת הסברת פנים של אביו להלכה. אף על פי כן יש לבן נחת, כיוון שהוא אומר, זה כמו בר מצווה, כן, אף על פי שיהיה לבן נחת, כיוון שהוא אומר הקושיה והתירוץ. וגם נקרא על שם של בנו, כך הדבר הזה. אף על פי שזה מה שהצדיק מבטל הגזרות, יתברך שמו, המחשבת הצדיק להתפלל, הוא בא מאיתו יתברך שמו. אף על פי כן, כיוון שבא מכוח הדיבורים של הצדיק ובכוח התאמצו תפילותיו, נקראת הביטול גזרה על שם, על שם, על שמו של הצדיק. אף על פי שהמחשבה והדיבורים נשתלחה לו מאיתו יתברך שמו. אני לא אחראי על העברית, אבל ככה העברית של המקור. הן המגיד והן תלמידיו היו מודעים לטבען הבעייתי של התנועות של טענות אקסטרווגנטיות בדבר כוחותיו של הצדיק. שעה שבמעבר של חסידות מבעל שם כשמן מספק נפלאות לצדיק הנהנה בזכות צדקתו מהברכה האלוהית, היה משום חזרה אל מקורות חז"ל הידועים והמצוטטים הרבה, די היה בהענקת כוחות אלוהיים לצדיק כדי לעורר עצבנות מסוימת. לא היה קשה לצפות כיצד תנוצל טענה זו לרעה משני הצדדים, מהחסידים הקיצוניים ומצד המתנגדים. כאן שוב פותרים את הנושא כאילו מדובר במין משחק ילדים. כל הכוחות שייכים בעצם לשם, לא לצדיק. ייתכן גם שאלו ניסיונות לסכל את הביקורת האנטי-חסידית שהחלה לצוץ. הייתה זו סיבה מספקת לרצונו הראשוני של המגיד לפעול בשקט ובזהירות בנוגע למה שהבין כרעיונות רדיקליים שתמונה בהם סכנה אם ילפו בידיים הלא נכונות. למעבר מבעל שם לצדיק, זה דבר שחביב כתבה עליו דברים מאירי עיניים אגב, יש קשר מלא עם נטייתו הידועה של חוג המגיד להפחית את העיסוק בשיטת הכוונות הלוריאניות, העדפת הכוונה על הכוונות. לכוונות ישנו קשר עם עולם הידע האזוטרי, בדומה לידע של הבעל שם בשמות ובכתיבת קמאות. תלמידי המגיד לא רק שלא נקראו בעלי שם, גם לא נקראו בדרך כלל מקובלים. אין עוד צורך בחגון אלה. לא הטריקים של הבעל שם ולא תיקוני העולמות בטכניקה הקבלית.
הדבר היחיד הנחשב בספרות זו הוא מסירות לב ונפש ללא פניות, מה שמגדיר אדם כצדיק. השם מוכן לקבל את הצדיק ולהפוך את רצון שמיים לרצונו, כל זמן שתכלית רצון זה הוא לשם שמיים. לא נדרש עוד יותר, לא למען העלאת השכינה והמתקת גלותה, אף לא למען המשימה המשנית, להביא את השפע לעולם. במקום אחר אומר לנו המגיד שאפילו כוחות הטבע מכירים בצדיקותו של הצדיק ומלאים כבוד בפניה. הים ראה ויונוס, שמענו כבר פירוש על הפסוק הזה, הים ראה ויונוס, כאשר ראה את ארונו של יוסף שנשאו בני ישראל איתם כשיצאו ממצרים. כה חזק היה זכרו של אותו צדיק שעליו נאמר ויונס ויוצא החוצה כדי לברוח מתאוותה של אשת פוטיפר. התכחשותו לדחפיו הטבעיים לקחה אותו החוצה אל מחוץ לכוחו של הטבע ואפשרה לו לשכון ברובד על טבעי, רובד שנותר בעצמותיו כאשר הועלו ממצרים. חלק מזה על פי המדרש, מדרש בראשית רבה. ויונס, כלומר הים, הוא ראה את הויונס של יוסף. ייתכן גם שמגיד התכוון בויונס לומר הים נעשה נס. אבל עד כמה מותר לו לצדיק להיות בעל אינטרס בפונקציה האחרונה, זו של הורדת השפע לעולם הזה, ובפרט לאוילם של חסידיו? המגיד אינו מטיל ספק ביכולתו של הצדיק לעשות זאת, אבל הוא אינו תומך בשימוש נרחב בכוחות האלה או בשיווקם. למעשה כמעט איננו מוצאים בתורותיו של המגיד עצמו אזהרות להאמין בצדיק או עמידה על כך שאפשר להגיע לשם רק באמצעות הצדיק. דברים הנמצאים בחסידות בשכיחות כה גבוהה מאוחר יותר. עבודת השם היא חובה מוטלת על כל יהודי. תכופות עוברות תורותיו הלוך ושוב בין אדם, ישראל וצדיק כנושאי דיוניהן. השם ברא את העולם כדי שבני אדם וישראל והצדיקים יוכלו לשרתו. הצדיק הוא בסך הכל יהודי שהצליח במשימתו זו יותר מאחרים ולכן משמש להם מגדלור. כאן אנו רואים את השונות הגדולה שצמחה בבית מדרשו של המגיד, שונות העומדת ביחס ישיר לפופולזציה של המסר החסידי. מי שדיגלו בכוחותיו של הצדיק בעולם הזה היו בין דמויות המפתח בזירוז התנועה בראשית התפתחותה לפרוץ החוצה ממזרץ' ולהנהיג את העולם. אלו רבי אהרון ושל רבי שלמה מקרלין ורבי לוי יצחק מוולדצ'ף. על קרלין אני מדלג. מחוץ לאזורים הצפוניים, מקומות שבהן הייתה העוינות עקבה, נראה המאבק נגד החסידות מכוון כמעט באופן ייחודי כלפי רבי לוי יצחק. שלא כצדיקי קרלין, היה לוי יצחק רב מוסמך ותלמיד חכם מוערך. הוא הובא למזריץ' בידי רבי שמלקה הורוויץ, קודמו על כס הרבנות בקהילת ריצ'וול. כאשר עבר זה האחרון לכהן בשנבר ואחר כך כרבה של הקהילה המכובדת מאוד ניקולסבורג שבמורביה, הרחק מתחום השפעה של החסידות. אחר כך התקבל לוי יצחק כרבה של ג'לחוב, דרום על ורשה, והיה בכך תלמיד המגיד הראשון שקבע את משכנו במרכז פולין הרבה קודם להתפשטות החסידות לשם. הוא היה פעיל דיו בהפצת התורה החסידית כדי להעלות את חמת אנשי הקהילה. אלה אבות אבותיי מצד אבא ואני כנראה כפרת אבונם, שאלצו לעזוב את משרתו, כפי נראה ב-1771 או 2. משם המשיך לפינס, קהילה שנראית כתופסת מקום די מרכזי בפולמוס האנטי-חסידי. גם משם אולץ להתפטר, אבל הוזמן לכהן רב בברדיצ'ב, הקהילה היהודית הגדולה ביותר בבולין ב-1785. ספר קדושת לוי על התורה, הספר המכנס את תורותיו של לוי יצחק, שהודפס לאחר מותו בברדיצ'ב, גדוש טענות בדבר כוחותיו של הצדיק, וחוזרות בו שוב ושוב גרסאות השונות של האמירה התלמודית צדיק גוזר וקדוש ברוך הוא מקיים, אני גוזר גזירה וצדיק מבטלה. לפי המפתח שבמהדורה החדשה של רנד, אמירה זו הוא המקור הרבני של חז"ל המצוטט ביותר בכל הספר. יותר מכל ספר חסידי אחר,
מציג קדושת לוי את מחברו כתעמולן פופולרי של החסידות. דרשתיו מכוונות לצורכיהם ולאמונותיהם של יהודים פשוטים. לוי יצחק נודע בדאגתו לפשוטי העם ולצורכיהם, והאמין באל שהיה גם הוא כזה. ש"ש היה שותף לתפיסותיה המופשטות של התיאולוגיה המגידית, נמשך יותר אחרי צידו האבי של האל של רבו, ונטה להתמקד שוב ושוב בצורכי בני אדם. הוא ראה בכך התגשמות ארציותו של המסר של הבשט. המובא להלן אופייני לגישתו הייחודית של לוי יצחק לנושא ההנהגה, מספר 4. יפקוד השם אלוהי הרוחות לכל בשר. הכלל, יש ללמוד זכות על ישראל מה שאינם עושים רצון הבורא בהתבדות כמלאכים, מחמת שהם תרודים בפרנסתם. וזהו שאברהם אבינו היה איש חסד והיה מלמד זכות, ולכך נתן להם למלאכים לאכול, כדי להראות להם הצטרכות בשר ודם, כדי שלא ילמדו חובה על ישראל. וזהו שאמר משה אל אלוהי הרוחות לכל בשר, שאדם, מחמת שהוא בשר ודם, הצטרכות של אדם פרנסתו, ומחמת זהו לפעמים אינו עובד השם בתמידות. וזהו שאמר יפקוד השם אלוהי הרוחות לכל בשר, כלומר שופט ומנהיג שילמוד תמיד זכות על ישראל, במה שאתה, כמו שאתה לומד זכות על האדם שאינו עובד אותך בתמידות, כך ביקש משה רבנו שיעמוד מנהיג לישראל שילמוד תמיד זכות על ישראל. זה לוי יצחק. קדושת לוי, כאן ובמקומות אחרים, תומך בדמות מחברו כפי שהיא עולה מהספרות הגיאוגרפית המאוחרת. אבל הוא גם משתלב לחלוטין עם ההצבעה האנטי-חסידית עליו כדמות מרכזית בהתפשטות התנועה. הוא היה דרשן שהיה מוכן לתת לאנשים מה שביקשו, את ההבטחה המתמדת שאכפת לו לצדיק מצורכי בני אדם, ושיש לו כוחות אלוהיים שבהם ישתמש כדי להקל את מסע היום-יום. לא כל בני חוגו של המגיד הסכימו עם נקודת מבט זו. העדפתו של המגיד עצמו הייתה עבודת השם, לא דאגה לצורכי הקהילה האנושית. לוי יצחק איקץ תפיסה אליטיסטית ומקבילה זו בתורה הבאה, תורה שאני מציע שכוונה נגד המגיד עצמו, חלק מהמחלוקת הפנימית בתוך מזריץ' בדבר השאלה אם לפסוע אל תוך הזירה הציבורית. 5. ומשה עלה אל אלוהים. הנה משה רבנו עליו השלום הבין את עצמו, הכין את עצמו הכנה רבה ועצומה מאוד, שידבר הקדוש ברוך הוא עמו במדרגה גדולה, שלא יבין שום אדם. ואמר לו השם יתברך, לא תעשה הכנה זאת כל כך, כמו שאתה רוצה, כי לא תוכל ללמוד עם בני ישראל. וזהו פירוש הפסוק, ומשה עלה אל אלוהים. רוצה לומר שמשה רבנו הכין את עצמו במדרגה גדולה עד אל אלוהים, שיוכל לדבר במדרגה של אלוהים. אבל הקדוש ברוך הוא לא רצה כך, בכדי שיוכל ללמוד עם בני ישראל כנאו. וזהו, ויקרא השם אליו מן ההר, מדרגה קטנה, וכוונת הקדוש ברוך הוא לומר לישראל עם קרובו. מה שהשם רוצה ממנהיגיו, טוען כאן לוי יצחק, הוא לא שיתאבו להגיע לשמיים הקונטמפלטיביים, אלא שיוריד את השמיים האלה לארץ. כוונתו לצדיק שרואה עצמו מחויב באופן עמוק לסייע לבני אדם בצורכיהם האמיתיים, לא לזה שיתבטל לעין בחתירתו להשגת דבקות עם מופשטות אלוהית. אבל לא רק את המגיד היה צורך לשכנע. היו גם קולות אחרים סביב השולחן במזריץ' שביטו בתורות שאומנם נרשמו אחר כך, וקשה לדעת בדיוק באיזו שנה, אבל התגבשו במהלך הוויכוח. הססנות גדולה יותר בנוגע לדחיפה לכיוון הפופולרי. הבכיר שבהם היה בעל אור המאיר, רבי זאב הופ משתומר. תורתו, שיש לשייכה מבחינה רעיונות תיאולוגיים, המופיעים בספר לקצה הרדיקלי של בני החוג, מאופיינות בביקורת חריפה על החסידות הפופולרית שהחלה לצמוח אז. הוא הודאג בשל כך שהופעתם של מנהיגי שקר כאילו צדיקים רודפי בצע ועמי הארץ, וגם חסידים רדודים של צדיקים שחיכו בשחצנות את התנהגות רבותיהם. אני גם מדלג על דוגמאות. כאן ובמקומות אחרים נוספים אנחנו רואים שרב זאב וולף הקדים לחזות את הסכנות התמונות בהפצת החסידות שיבואו לידי ביטוי בחריפות כה רבה חצי מאה מאוחר יותר באמרותיו הקצניות של רב מנדל מקוצק. לוי יצחק היה סלחן הרבה יותר כלפי אנשים מסוג זה.
והבינו את תפקידו של הצדיק בראיית הטוב שבאנשים, ובריצו את טענותיהם תחת גינוים על כך שהם מחכים את התנהגותו של הצדיק. נקודת מבט מעניינת של ויכוח זה בתוך הוגו של המגיד. אפשר למצוא בסדרת דרשות סביב הסיפור המובא בספר מדבר פרק כף על הקאת משה את הסלע, הטקסט הבסיסי של התורה בכל הקשור בדיון בכשל מנהיגותי. ללוי יצחק ישנה הערת צפויה על נושא זה. הסיבה לחטאו של משה בהקטרו את הסלע הייתה חוסר סבלנות כלפי העם. הוא קושר את הסיפור המובא בספר מדבר עם הבחנה ידועה בחסידות בין שני סוגי דרשנים, מספר 6. ודיברתם אל הסלע לעיניהם, יען לא האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל. הנה רש"י ורמב"ן חולקים בחטא של משה. אחד מפרש על שאמר משה שימון האמורים, ואחד מפרש על שיקה את הסלע. ונראה שטעם אחד להם, וזה גרם זה. והנה יש שני בחינות מוכיח את ישראל שעשו רצון הבורא ברוך הוא. אחד שמוכיח בדברים טובים, דהיינו שאומר לכל איש ישראל גודל מעלתו ומקום מקור מחצב נשמתו, אשר באמת נשמת ישראל חצובה למעלה מכזה הכבוד, לא תחת כזה הכבוד, אלא למעלה מכזה הכבוד, וגודל הנחת רוח אשר יש לה בורא כביכול ממצוות כל איש ישראל, ומגודל השמחה אשר בכל עולמות בעשות איש ישראל מצוות הבורא ברוך הוא. ובזה תוכחה מטה את לב בני ישראל לעשות רצון הבורא ברוך הוא, לקבל כל איש ישראל עול מלכות שמיים עליו. ויש שמוכיח את ישראל בדברים קשים ובדברי ביושים, עד שהם מוכרחים לעשות רצון הבורא. והחילוק שביניהם, זה שמוכיח את נשמת ישראל בטוב, מעלה את נשמת ישראל למעלה מעלה, וראוי הוא להיות על ישראל. וזה שמוכיח את ישראל בדברים קשים, אינו בבחינה זאת. והנה, זה שמוכיח את ישראל בטוב, אזי כל הדברים הנבראים בעולם צריכים לעשות מעצמם רצון של ישראל לדבר שנבראו. דהיינו בשביל ישראל. אבל אם אינו מספר ומעלה צדקת ישראל, אז צריך להכריח הנברא, בהכריח גדול, לעשות מה שנברא, היינו לעשות רצון ישראל. והנה משה אמר בכאן שימון האמורים, הוכיח את ישראל בדברים קשים, ולכך הוא צריך להכות את הסלע לעשות מה שנברא. כאילו היה מעלה את ישראל כנ"ל, וכמו שהיה כוונת הקדוש ברוך הוא ודיברתם על הסלע, כי אז היה מדבר על הסלע, אתה שנבראת בשביל ישראל, והם במעלה הגדולה, צריך אתה לעשות מה שנבראת, דהיינו להוציא מים לישראל. אבל אתה, שהוכיח את ישראל בדברים קשים, שימונה, הוא צריך להכות את הסלע. יען לא האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל, כי זה שמוכיח את ישראל בטוב יכול גם הוא להשיג את העם את זה השכל, וזה הרמז להקדישני בני ישראל. כמאמר הזל, עיני העדה חכמי העדה. שגם הם ישיגו זה השכל. לוי יצחק מציע שלו היה משה פונה אל העם בכבוד ובחיבה הראויים, אז היו כל בני העם, ולא רק קבוצה מסוימת של מנהיגים, יכולים להשיג את החוכמה שלפיה כל הטבע מצוי כדי לשרתם. אם כך היה משה נוהג, היה הסלע נבקע בעצמו, בדיוק כמו שנקרא הים ים סוף, למראה עצמות יוסף. המסר במילים אחרות הוא שיש לתת אמון רב בישראל ולהיות סבלני כלפיהם גם בזמנים קשים, להגן עליהם תמיד וגם להעלות להעלותם אל מעלתם הגבוהה האמיתית. זוהי תורתו הבסיסית של לוי יצחק. תפיסה דומה לזו של לוי יצחק ננקטה בידי עמיתו ותומכו רבי מלך מליז'נסק. משה חש שעליו לעשות מה שירשים את העם, אפילו אם יסתור באופן מסוים את תורתו של השם, מספר 7. שדרך הצדיק תמיד לחזור אחר טובות ישראל, ואף שנראה לו איזה דבר קצת עבירה בעשותו הדבר ההוא, אך יהיה לטובת ישראל עושהו, ויקבל עליו אף להיות בגיהינום עבורם, כי כל תשוקתו להטיבם. ובאמת הצדיק יכול להמשיך השפע על ידי דיברו הקדוש בלי שום פעולה גשמית כלל, רק שלפעמים צריך הצדיק דווקא לעשות פעולה גשמית. כי בדיבור אינו יכול לפעול כי אם לבני אדם המאמינים בזה שהצדיק יכול לפעול בדיבור. דברי הצדיק עושים רושם רק על המאמינים, אבל הפעולה הגשמית, זאת אומרת המופת, אפילו אם הוא נגד רצון שמיים, משכנעת את כולם.
רבי אלימלך מליז'נסק היה דמות חשובה מאוד בחוגו של המגיד. ספרו נעמי אלימלך ניצב לצד קדושת לוי כאחד הספרים הידועים ביותר של החסידות המוקדמת. כמו לוי יצחק הקדיש גם הוא את תשומת לב רבה לצדיק, והוא מתואר לעתים קרובות כדמות המרכזית בפיתוח היבט זה של החסידות. אבל ישנו הבדל חשוב בין שני הספרים ביחסם לצדיק. אלימלך, שלא כלוי יצחק, קיים סביבו חוג קרוב של תלמידים, מכונן בכך דור נוסף לחסידות מעבר למה שנוצר במזרץ'. מרבית ההנהגה החסידית של הדור הבא, הן בפולין והן בגליציה, צמחה בבית מדרשו. ובית מדרש של ממשיכו רבי יעקב יוסף החוזה בלובלין, שרחלה ליאור כתבה רבות עליו. מחברו ראה עצמו, ספר זה סדרת הוראות המעוצבות כדרשות ומורות כיצד להפוך לצדיק וכיצד לדהוג ככזה. מחברו היה עצמו אחראי על טיפוח קבוצת אליט של צדיקים לעתיד שינהיגו את העם. אלימלך היה רב קשוח, אדם אשר כמו המגיד מעולם לא ויתר לחלוטין על הדרך הסגפנית הקדם בשטיאנית. גם שהאמין לחלוטין בצדיק ובכוחותיו, הוא לא קידם כוחות אלה במידה שעשה לוי יצחק. כאן הוא מספר לצדיקיו לעתיד כמה אומץ ידרוש מהם תפקיד זה. אפילו אומץ לעשות מעשים מהסוג שיסכן את עולם הבא שלהם עצמם. הצדיק מצוי שם במידה רבה בשביל אחרים. הלא הם חסידיו, אפילו על חשבון אינטרסים שלו. זהו רבי מלך במיטבו. אבל כעת אנו פונים לקריאה אחרת של אותו טקסט, המובילה למסקנה אחרת לשונה לחלוטין. רבי יששכר דוב, הרבי מזלוטשוב, היה מחבר ספר מבשר צדק, אחד הספרים הפחות ידועים של חוגו של המגיד. הוא ולוי יצחק הכירו זה את זה באותם צעירים, שניהם למדו בבית המדרש של לובטוב, ומשם באו שניהם יחד עם רבי שמלקה למזרץ'. הנה פרשנותו להקת משה את הסלע, מספר 8. ויקהילו משה ואהרון את הקהל על פני הסלע. דיני כשאדם הצדיק רוצה לפעול איזה השתנות בסדר הבריאה, צריך ללך לשורש על הדבר שרצה לשנותו. על פי משל, כשיוצר עושה איזה כלי על ידי חומר, ואדם רוצה לשנות את הכלי על איזה כלי אחרת, צריך ללך ליוצר ולבקש מאיתו שישנה את הכלי ויעשה כרצונו. על פי תורה ידועה של המגיד, כמובן חזרה לעין. ולכן, כשרצה משה רבנו לפעול הנס שהסלע יוציא מים לעם, אז הוא צריך להעלות העם לשורש של הסלע. אז יכולים לפעול שאף הסלע יוציא מים. כי בשורש של כל דבר יכולים לשתנות. וכן הייתה כוונת הקדוש ברוך הוא אל משה שיעלה בני ישראל. ואז בדיבור הבעלמא הווה סגי. וכן עשה משה רבנו, אף שאף המון עם היו צריכים למים, ולא היה ביכולתו להעלות אף המון עם למדרגה עליונה לשורש עליון. לכך לא עלתה בידו, והוכרח להכות הסלע. והיא מדרגה קטנה, כי דדית בליקות לקוטורה של האריזל. ועונש הצדיק היה, אף שלא היה באפשרי להעלות המון עם, הווה לו להעלות את הצדיקים הנקראים מיני העדה, כדי שיקודש השם יתברך בפניהן. וזהו פירוש הפסוק, ויקהילו משה ואהרון את הקהל. אף המון עם, אל פני הסלע. רוצה לומר לפנימיות מהסלע דו השורש שלו, ולא עלתה בידם, כי להמון עם אין ביכולתו להעלות. וכיוון שראה משה איך המון עם אין כוונתן אל השורש, רק אל הסלע זרדן המטה, והיו אומר להם, שימון האמורים, המין הסלע הזה נוציא? היינו, מהסלע שאתם רואים אי אפשר, כיוון שאינכם ראויים למדרגת ההעלאה לשורשו, לא יוציא מים. לכך ויחת הסלע. זהו מדרגה קטנה, ואז בתשת העדה, אף המונן. ויאמר השם אל משה ולאהרון, יען לא האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל. היינו עיני העדה הוא הצדיק, ואף שלהמון עם לא הייתם פועלים, אף על פי כן היה לכם להקדישני בפני עיני העדה, הכשרים. לכן לא תביאו. מה היה חטאו של משה? הוא ריקן נמוך מדי, ירד אל הרובד של היהודים הפשוטים. צומעם לא אפשר להם לעלות למדרגת דיפתם לסלע. הם ביקשו נואשות נס, משהו שיוכלו לראות. משה הגיב בהסכמת יתר, יורד בכך למחנה המשותף הנמוך ביותר של קהלו,
ועיקר בסלע. תחת זאת היה עליו לדבר איתו. כך היה משה, כך היה עושה דבר שימיני את עיני העדה, עיני הקהילה, שיעלו בתורה מצער העם למדרגה זו. החטא מילים אחרות היה בבהלה להגיע לעם, בנתינה לעם את שרצו במקום להעלות אותם למעלה. אני קורא טקסט זה כביקורת על עליית החסידות הפופולרית, וסביר להניח שהיא הייתה מכוונת הישר לחברו הוותיק, לוי יצחק. נראה שגם חברים אחרים בחוגו של המגיד היו שותפים לבנתו של יששכר בר. חברים שחשו עצבנות מסוימת נוכח הצעדים והאמצעים שננקטו כדי לשכנע את ההמון. הברדיצ'בר היה פופולריסט, מוכן תמיד לצאת לקראת העם ולרדת למדרגתו. האם זה לא המסר של הבשט היה טוען? מה רע בדרגת העם? הם כולם יהודים קדושים אחרי הכל, וצורכיהם הם כולם צורכים קדושים. מי אנחנו שנעז לשפוט אותם אחרת? המבשר צדק, האור המאיר ואחרים משוכנעים הרבה פחות בכך. ויתכן שאף יהיו מפוחדים ממה שראו. הנועמל המלך, למרות הסכמתו ללוי יצחק על כך שיש לעשות למען העם, ראה בכך משום חטא. ואולי עמדתו היא עמדת ביניים. אבל בואו נחזור פעם נוספת למשה והסלע. נראה שסדרת פרשנויות אלו אינה מתחילה בלוי יצחק ולא ביששכר דב, אלא בידי המגיד עצמו. בפסקה המבואה במגיד ורב יעקב וגם באור תורה הוא אומר כדלהלן: איתה בזוהר, אלמלא לא יקם משה את הסלע אלא היה מדבר אליו לא הייתה שכחה. הטעם לזה דכלל משה רבינו כל הניסים שנעשו על ידו היה רק על ידי דיבור ולא על ידי עובדה, וזהו הרמת מתחה, ובזה לבד נכנע הים לאפוק יהושע כנודע. כי משה רבינו עליו השלום היה מבחינת הדעת ונמשך לדיבור, והיה דורו דור דעה, ועל שם זה נקרא דור המדבר, לשון דיבור הנמשך מהדעת, וקיבלו את התורה בדיבור. והנה כאשר תמוד דור ראשון של המדבר, היינו דור דעה, ובא דור אחר, ראה משה רבינו שבחינתם היא עובדות דווקא, שהם באים לרשת את הארץ, כלומר הארציות כנודע. ועל כן היכה את הסלע. ובאמת אמר לו לקדוש ברוך הוא כי אדרבה, צריך היה להקים ולהרים דור שני הזה, על שם אביהם יקראו בנחלתם. תהיינו דור המדבר, ובדיבור לבד היה יוצא מים. ובזה היו גם הם מבחינת דור דעה, ומזה נמשך שכחה, תהיינו נפילה מדיבור על עובדה. שאלתי שתי דקות מעמוס גולדרך. המגיד מאשים את המגיד ברצון מופרז לפופולריזציה, בירידה לרמת הארציות במקום העלאת העם לרמת הדיבור. אבל כאן נוסף גורם חדש, זה של חלוקה בין דורית. דורו של משה הוא דור גאוני, דור המדבר, דור הדיבור. דורו של ישוע הוא דור הארץ, דור הארציות. אבל אלו דרשות, לא פרשנויות גרידה של טקסט מקראי. כוונתן באמת לנוכחי, לא לעבר העתיק, כפי שמכריזים, מחברים אלו כל הזמן, מה אומרת פרשה הזאת לדור שלנו וכו'. בדרשה חייבים לשאול כלפי מי נאמרו הדברים, במקרה זה מי יושב בצד השני של השולחן. מחנהו של לוי יצחק בוויכוח פנימי זה אומר, אבל אנחנו צריכים להגיע אל הדור הצעיר, אל הדור הבא שירש אותנו. תורות נשגבות, כלומר דיבור, אין בהם די. ההמון שאליו אנחנו רוצים להגיע לא היה סמוך לשולחנו של המגיד, ולא נמשך אחר המילה. הוא זקוק למעשה, למשהו שיכול לראות. אנחנו צריכים להציע להם אמונה בצדיק שיוכל לעשות משהו בנוגע למצב המרצי העגום. צדיק שמרחף בעולמות העליונים ומתפלל עבור השכינה לא די בו. והנה תשובתו של הרבי לתלמידיו חסר הסבלנות. המגיד ואחרים עמו מגיבים לפופולריסט הרדיקלי: לא, זו בדיוק הנקודה. העבודה שלנו היא להעלות אותם, לא לרדת אליהם. אסור לנו לשווק את הצדיק כעושה ניסים. עלינו להביא את האנשים לחשוב על השכינה ולא על עצמם. תורות עמוקות משכנעות הן בדיוק דבר שהם צריכים. הימצאותו של טקסט זה בכתבי המגיד עצמו שהודפסו כבר ב-1781 ובגרסאות קודמות בכתבי יד, מבהירה לחלוטין שהוויכוח הנוגע לפופולריזציה ומכירה החל כבר בחגי המגיד.
למעשה יש לנו פסקה, זה טקסט אחרון באמת, יש לנו פסקה של לוי יצחק בפרשה דחופה שזו הקודמת, הגם שאנחנו לא יודעים באיזו שנה נאמרה ונכתבה, אני מזכיר לכם, אשר בה הוא מעלה אותה שאלה של הבדל בין דורות, דורו של משה שעניינו היה בדיבור ודורו של יהושע שטבע פעולה. הדיבור לטענתו הכרחי, אבל עליו להיות מלובש בעולם המעשה. המידות, אופיינו המוסרי הרגשי, פה הוא לא מדבר על ניסים, הן מאפשרות לנו לפעול כך. מספר 10. ויקח קורח, כי הנה היו דור המדבר ודור שנכנסו לארץ ישראל. והנה דור המדבר הוא לשון מדבר, לשון דיבור, שפעלו הכל בדיבור. כי יש צדיקים אשר פועלים הכל בדיבור, ואין צריכים לשום עשייה. ודור שכבשו לארץ ישראל מרומז על עשייה, שהיו צריכים לעשות איזו פעולה. ולכך יהושע, כאשר נלחם עם למד אלף מלאכים, היה צריך לעשות איזה מעשה עם הכידון והעורב. אבל משה, שהיה בדור המדבר, לא היה צריך לעשות שום פעולה. רק פעל הכל בדיבור. והנה תורת משה הוא כנגד הדיבור, שפעל הכל אצל השם יתברך עם הדיבור. אבל יש לה התלבשות גם על ידי המידות, גם בעולם העשייה. כמאמר הכתוב, אני ראשון ואני אחרון. והנה קורח, כשראה אותו הדור לא ייכנסו לארץ ישראל, לא האמין בזה. זה תורת משה יש לה התלבשות בעולם העשייה. שקורח לא היה מאמין רק בדיבור, ולא היה מאמין שגם בעולם העשייה יש התלבשות. בפסקה זו ניצבת כמובן, הפסקה זו ניצבת כמובן אל מול התורה של המגיד שצוטטה לאל. הצדיק המסוגל לעשות הכל באמצעות הדיבור, משה בדרשה, הוא לא אחר מאשר המגיד עצמו. שלא כרבו הבשט, המגיד לא נודע כעושה מופתים. הוא קיבץ את חוג ממשיכיו המרשים סביב המילה, סביב הדיבור, באמצעות עוצמת תורותיו לבדה. אבל זאת, כעת, כשאנו נכנסים לארץ, לממלכת היהודים הפשוטים הדרים בארציות, על תורות מילוליות האלו להתלבש בעשייה. יש לנו לעשות פה עם אמרצים, כן? דור הארץ הם אמרצים, זאת אומרת. עלינו לתת להם מעשים שיוכלו לראות. כאן בתעוזה הראויה לציון, מזהה לוי יצחק את הסירוב להלביש את הדיבור במעשה, אם לא אחר מאשר קורח. הגם שהוא משתמש בהנגדה פחות ישירה בין דיבור למעשה מזה של המגיד, קשה להתעלם מן התעוזה שבדבריו. די בבירור, שניהם עומדים משני צידיו של ויכוח גדול. לוי יצחק מבקש לפרוץ אל מחוץ לחוג המצומצם שימשך אך ורק על ידי דיבורים. הוא מבקש לתת לאנשים צדיק שיוכל לפעול, שיוכל לעצב מחדש את רצון העליונים בהתאם לצורכי אותם אנשים. אבל קולות אחרים, כולל זה של רבו שלו, עונים לו, אהבתך לעם מקלקלת את השורה. ישמר לך פן תלך רחוק מדי בנדיבותך, פן תשמוט את הבסיס מתחת למילותינו ולתורותינו היקרות, בכך שתהפוך אותנו לעושי מופתים במקום מורים מעמיקים. תגובתו של לוי יצחק, ישמרו פן תהיו כקורח, שהאמין אך ורק במילה. אנו נכנסים עכשיו לארץ, לעולם של הארציות. עליכם להלביש את התורתו המילולית של הרבי בלבושים שאנשים אלו יוכלו לראות ולממש. יש לי פרק עוד קטן שמשווה גם את, אני יודע, לא, אני לא מוסיף, את שניאור זלמן, אבל אני לא קורא את זה, אחרון אחרון. הדיון רחב העירייה בדבר אופיו של הצדיק וכוחותיו, שאפיין את כתבי בני חוגו של המגיד, ארך כ-40 שנה, מתמשך בכמה עשורים אל מעבר לפטירתו של רבי דב בר מן העולם. דרכים שונות נבחרו בידי תלמידיו, שנקבעו על ידי גורמים של אישיות, גיאוגרפיה תרבותית ונסיבות היסטוריות, כולל השפעת הרדיפות האנטי-חסידיות. אבל השאלות המהותיות הסובבות את דמותו של הצדיק, הקדוש ישן חדש שראו לראשונה בדמות רבם, והתפקיד שימלא בצמיחת החסידות החדשה והלא מוגדרת ובהפצתה, צצו לראשונה סביב שולחן המגיד. באותן שנים מעצבות במזווית שברובנה. השתקפויות של אותו ויכוח, שנמשך בוודאי לקרב המשתתפים בו בתוך העשורים הבאים, יוכל למצוא בכתביהם מי שיקרא אותם בקשב לב ובעין פקוחה.
תודה רבה לך. תודה רבה. גם בעולם העשייה יש התלבשות, ועולם העשייה גם מתלבש בזמן. ובכן, אני אזמין אחרונה חביבה, פרופסור רחל אליאור, על האשמת החסידים בשבתאות במאה ה-18 בידי החברה היהודית הרודפת. בבקשה. כאחרונת הדוברים, תרשו לי לפתוח בדברי תודה בשם כל המשתתפים בכנס המאלף הזה. אני רוצה להודות לארבעה אנשים. לראש החוג למחשבת ישראל, דוקטור אבינועם רוזנק, שטרח וארגן ועשה... וכל שאנחנו נהנים ממנו ביומיים האלה וביומיים שקדמו להם, אלה שהשתתפו בסדנה, בהחלט חלקו גדול מאוד. יחד איתו פרופסור נפתלי רוטנברג, גברת דפנה שרייבר וגברת שירה קרגילה, כל הארבעה עשו עבודה נהדרת כדי להוציא מן הכוח אל הפועל את ההזדמנות לעסוק בדברי תורה, להרהיב את הלב, לקחת חלק בחקר הקבלה, החסידות והשבתאות. אני חושבת שכולם ראויים לתודה. שתי הקדמות קצרות. כאשר אנחנו שואלים את עצמנו מהו ספר קלאסי, אחת ההגדרות הטובות בעיניי היא ספר שממשיכים לדבר איתו במשך הדורות. כלומר, כל דור מוצא בו פנים חדשות, קורא בו, מעיין, מפרש, מתווכח, ספר שנשאר חי. על אותו משקל אני רוצה לומר, מהו אדם קלאסי? אדם שיש בו ריבוי פנים, שיש בו השראה, שמעמיד תלמידים, שכותב ספרים. נדמה לי שחברנו יהודה ליבס, שהמושב הזה מוקדש לכבודו, הוא בוודאי אדם קלאסי, במובן של אדם מעורר השראה בעל פה ובכתב, בקריאה, בכתיבה, בהוראה. אני חושבת שזכות היא לחבריו ולתלמידיו ולמוריו להעמיד אדם קלאסי שכזה. נקודה, המושב הזה הוקדש על פי הכותרת הרשמית שלו, תנועות חברתיות משיחיות בספרות הקבלה. שמענו על החסידות עכשיו מחברי ארט גרין. אני רוצה לדבר על השבתאות. כל אדם שמדבר על השבתאות יודע את חובו הגדול ליהודה ליבס. כל אדם מהעולם השבתאי שאני אזכיר, יהודה כתב עליו, יהודה הרחיב את דעתנו, ושני הספרים. הראשון שהוא ערך, זה שקוראים לו מחקרי שבתאות של מורו גרשום שלום בחקר השבתאות, ופרי מעשיו להתפאר, סוד האמונה השבתאית, שניהם קדושים בראשון שהוא ערך והדיר ועדכן, ואל תהיה עבודה זו קלה בעיניכם, לאסוף את כל המאמרים של שולם ולעדכן אותם, דהיינו, לבדוק מחדש, לתקן טעויות, להוסיף ממחקריו שלו ושל זולתו, זו עבודה שראויה לכל תהילה. כל מי שעוסק בחקר השבתאות יודע את חובו. וההקדמה השלישית הקצרה שאני רוצה לומר היא כזו. במשך היומיים האחרונים זכינו ושמענו דברים רבים על אהבה, על ייחוד, על דבקות, על חוויה דתית, על חוויה מיסטית. אני ברשותכם רוצה לדבר בשמם של אנשים שלא זוכים כל יום לא לאהבה ולא לדבקות ולא לאיחוד בעולמות עליונים. ודאי יש כאלה ששפר חלקם והם בני בית בעולמות עליונים. רובנו מרבים דווקא להסתובב בעולם הזה. אני רוצה לדבר על העולם הזה שעמד בסימן של טרגדיה, בסימן של שנאה ורדיפה, וגם זה חלק מההיסטוריה, וראוי להכיר בו. הועיל ושמענו כל כך הרבה דברים על אהבה וייחוד ודבקות, אני נוטלת לעצמי בתור אדם שעוסק באחדות תפחים, רשות לעסוק בצד השני. לא בעולמות עליונים, לא בדבקות, לא בייחוד, לא במיסטיקה, לא במודלים, אלא בהוויה היומיומית של אנשים. במאה ה-18 חסידים ושבתאים. אני רוצה להתחיל מהמשפט הידוע שאמר
מייסד החסידות ישראל בעל שם טוב, בשנת 1757, במחצית המאה ה-18, כאשר התלמוד נשרף בפודוליה כתוצאה מוויכוח נורא בין שבתאים לרבנים. על הוויכוח הזה נכתב הרבה ספרו של בלבן, התנועה הפרנקית ואחרים. הפרטים מצויים שם, אני לא אחזור, אני רק אומר שהמציאות הייתה כל כך קשה, שאנשים שעוסקים בקבלה ובשבתאות ובחסידות, או במשיחיות ובספר הזוהר, היו משני צידי המתרס. אנשים שהטיבו להכיר את הזוהר והטיבו להכיר את הרעיון המשיחי, רדפו אנשים אחרים שהטיבו להכיר את הזוהר ועסקו ברעיון המשיחי. אלא שלקבוצה האחת קראו שבתאים, ומה הם שבתאים? אנשים שמאמינים במשיחיותו של שבתאי צבי. ממילא תבינו שב-1757 שבתאי צבי כבר נח על משכבו מזה שנים רבות. שבתאי צבי הלך לעולמו ב-1676, ב-1757 כשאתה מאמין במשיחיותו של שבתאי צבי, זה לכל היותר מטאפורה, אמונה, אופק, זה בשום פנים ואופן לא אמונה באדם חי, זה אמונה באדם מת. אבל האמונה באדם המת שקוראים לו שבתאי צבי, שאנשים ייחלו לתחייתו לכל אורך המאה ה-18, הציתה מדורות ולהבות לא מטאפוריות בכלל, מדורות אמיתיות. המשפט שהבשט אומר, ואני מבקשת לשים לב לכל מילה, לקוח משבחי הבשט, והועיל, וזה משפט שהוא בעל אופי שלילי מאוד, יש סיבה טובה להאמין שזה משפט מדויק לחלוטין ולא אגדי. נאמר שם ככה, ורגז מאוד על הרבנים, ואמר כי בשבילם הוא שבודים שקר מליבם בהקדמות שקרים. אני חוזרת, ורגז מאוד על הרבנים, ואמר כי בשבילם הוא שבודים שקר מליבם בהקדמות שקרים. מי זה הרבנים האלה? מי זה הרבנים שהבשט מרגיש שבגללם נשרף התלמוד, שהם בודים מליבם הקדמות שקרים? אלה אותם רבנים ש-15 שנה לאחר מכן יקראו להם מתנגדים. השם מתנגדים זה מכבסת מילים. אלה רבנים שניהלו את ההתנגדות, ולא מעטים מהם אותם רבנים בדיוק שניהלו את הרדיפה אחרי השבתאים. ולא רדיפה קלה, ואל יהיה הדבר קל בעיניכם. זו רדיפה שהסתכמה בדרישה לשרוף חיים את השבתאים במחצית המאה ה-18. כלי העבודה היה הכנסייה הקתולית, המבקש כגוף היה ועד ארבע ארצות, הפוסק בזכות שריפת אנשים חיים, שכל חטאם המרכזי היה שהם מאמינים בשבתאי צבי, ושאולי דרכיהם היו מופקרות פה ושם, לא בהכרח יותר מופקרות משל אנשים אחרים שלא קראו להם שבתאים. מכל מקום, הנסיבות היו כאלה שוועד ארבע ארצות ושליחיו פנו לכנסייה הקתולית בשנות ה-50 של המאה ה-18 וביקשו לשרוף חיים את השבתאים. איך זה קרה? מה היו הנסיבות? מה היו הדברים שהביאו אנשים לכך שקבוצה אחת שקוראת בזוהר ומאמינה ברעיון המשיחי שורפת קבוצה שנייה וחושבת שמן הדין להעביר אותה מן העולם? למדנו מכל מיני כיוונים שיש רק חלקים סמויים מן העין, יש עובדות ויש דברים סמויים מן העין. אני לא מדברת על שום מישורים מטאפיזיים, אני מדברת על מישורים ארציים לחלוטין. בסוף ויכוח לבוב, היו שני ויכוחים, הראשון זה 1757, השני זה 1759. בסוף 1757 נשרף התלמוד למגינת ליבם של כל היהודים ללא יוצא מן הכלל, ובסוף 1759 המירו אלפי יהודים. יש ויכוח אם זה היה 1,000 יהודים לכל המעט או 15,000 לכל המרבה. הפרטים נמצאים במחקרים הישנים והטובים של בלבן וברבר, במחקר החדש של חברנו פאבל מצ'קו ובמקומות נוספים, אבל מדובר על המרה המונית מרצון כביכול של אלפי יהודים שעשו את זה כתוצאה מרדיפה נוראה של יהודים אחרים
שהחרימו אותם חרם כזה שקראו לו חרב פיפיות, וכתוצאה ממנו הם מצאו את עצמם מתים ברעב, נרדפים, אומללים, ורוצים לנקום. אני רוצה להקריא משפט אחד נורא שאין כדוגמתו. אומר אותו השבתאי רב אליעזר מאזירן לרב חיים רפופורט רבה של לבוב, שהוא הרב שעליו אמר רבשט ב-1757 שהרבנים בודים הקדמות שקרים מליבם. מה אומר השבתאי אליעזר מאזירן לרבה של לבוב הרב חיים רפופורט? הוא אומר לו ככה: חיים, הנה יש לך דם באדם, אמרת להתיר את דמנו, הנה גם לכם דם באדם. זה רגע שמעטים דומים לו. השיח הזה על הדם. הדם שמדבר עליו רב אליעזר מאזירן, הוא הדם שהחליטו הרבנים לשפוך, החליטו ממש, ואני אקרא בדיוק את ההכרעה ואת הפסיקה. אומרים הרבנים ככה: וגם אנחנו נחלץ חושים לקראתם לעמוד לפני הבישופים לדין את הארורים בשריפה. כי לפי דיניהם, לפי דיניהם של הקתולים, מי שממציא אמונה חדשה נידון בשריפה. כלומר, אם נאשים את השבתאים שמאשימו שהם המציאו אמונה חדשה, נוכל בהחלט לשרוף אותם. את זה, את המשפט הזה, כותב רב יעקב עמדן, שהיה האישיות המרכזית, בספר שימוש ב-1758. גם השבתאים קראו את ספר שימוש, שנדפס בהרבה מאוד מהדורות ובעותקים, והובא במכוון לפודוליה ולגליציה. אני חוזרת שוב מה שהוא אומר: וגם אנחנו הרבנים, נחלץ חושים לקראתם, לעמוד לפני הבישופים, לדין את הארורים בשריפה. כי לפי דיניהם, מי שממציא אמונה חדשה, נידון בשריפה. רב יעקב עמדן, אם מישהו חושש ששמה הדברים לא מדויקים, מרחיב את הדברים בסדר עולם רבה וזוטה, שהוא הוציא בהמבורג ב-1757. כלומר, עוד לפני הטקסט הקודם שקראתי, והוא עונה בתשובה לשאלה: ואתם הנגידים, פרנסי ועד ארבע ארצות, אשר שאלתוני, אם מותר הדבר למוסרם למלכות, להביאם לשריפה. הוא אומר, אתם שאלתם אותי, אבל הוא לא אומר מי זה אתם ששאלתם אותי, ואני אומר לכם מי זה אתם ששאלתם. ארבעת קרוביו הישירים של יעקב עמדן. גיסו, שנשוי לאחותו רחל, זה יצחק מביאלה, הבן של הפנים מאירות. גיסו השני, הרב מאמסטרדם, שנשוי לאחותו מרים, שתי לאחיות של עמדן. רב אברהם יוסקס, שנשוי לביתו של עמדן, נחמה, ועוד רב אברהם מזמוץ', שבנו נשוי לביתו. כלומר, ארבעת מנהיגי ועד ארבע ארצות. הרב מאמסטרדם הוא לא מנהיג ועד ארצות, אבל הוא גיסו שקרובו, רב ברוך מארץ יוון, גם הוא גיסו של עמדן. כלומר, כל מנהיגי ועד ארבע ארצות. ורבי ברוך מארץ יוון הוא חשוב בהם, כי הוא השתדלן שמדבר פולנית והולך לבישופים ושופך זהב רב כדי להביא לשריפה את היהודים שנאשמים בשבתאות. עכשיו השאלה הנשאלת היא, מה ראה רב יעקב עמדן לצאת בהוראה לשרוף יהודים? ואנחנו מדברים כאן על אלפים. מה ראה לשרוף יהודים? האם יש בכלל תקדים שיהודי אחד פונה ליהודים אחרים ופוסק להם פסיקה שמותר להוריד אותם כדין אפיקורסים וכופרים ומעלים ולא מורידים? בכלל אין דבר כזה של הכרעה קהילתית לשרוף אלפי אנשים. ולמה עמדן שיושב באלטונה צריך לפסוק הלכה ליהודים שיושבים בתחום שלטונו של ועד ארבע ארצות, בפודוליה, בגליציה, בפולין קטן וכן הלאה? מה קרה הדבר? כולם מכירים את שמו של רבי יעקב עמדן כבר פלוגתא של אייבשיץ. והדבר לא חדש, ונכתבו על זה דברים חשובים מהספרו של משה פרלמוטר ועד מחקריו המרתקים של יהודה ליבס על אייבשיץ, על בנו של אייבשיץ, על חוג הזוהר סביב אייבשיץ. אייבשיץ היה האדם שהדליק מבחינת רבי יעקב עמדן את הצורך להצית מדורות בפודוליה. למה?
משום שאייבשיץ התמנה לרבה של אלטונה ב-1750-51. בין 1750, מהרגע שאייבשיץ התמנה לרבה של אלטונה ליד המבורג, ועד 1764 שהוא הלך לעולמו, אמדן חיבר תריסר ספרים שכולם השמצות איומות על אייבשיץ. אייבשיץ הוא הרב של העיר שלו. אייבשיץ היה קודם, לפני שהוא היה 14 שנים, הרב של אלטונה, שזה הרב של הקהילה המשולשת של יהודי גרמניה, זה המבורג, אלטונה וונזיבק, זו קהילה חשובה מאוד. ואני לא צריכה להגיד לקהל המלומד שאייבשיץ נחשב רב וגדול ופרשן ודרשן ומחבר ומורה שאין דומה לו. אבל אמדן יוצא נגדו, משום שבמאה ה-18 החברה היהודית הפכה לחברה רודפת. אביו של אמדן בעשור השני רודף רדיפה עד חורמה את חברו עמיתו, רבי נחמיה חיון. למה אני אומרת חברו עמיתו? כי שניהם כיהנו כרבנים בסרייבו. החכם צבי הכיר את נחמיה חיון. והוא החליט לרדוף אותו ולהחרים אותו. אליו הצטרף משה חגיז, שגם הוא רדף והחרים את נחמיה חיון, שבא להדפיס בברלין ספר שבתאי. זה למעשה הספר השבתאי האחד שנתפס בראשית המאה ה-18, שני הספרים של נחמיה חיון. מכל מקום, מהעשור השני של המאה ה-18, לא מפסיקים להחרים. להחרים ולרדוף ולרדוף ולהחרים בעשורים הראשונים את השבתאים. החכם צבי ומשה חגיז עסוקים ברדיפה של שלושה אנשים. של נחמיה חיון, של ידידו או תלמידו של נחמיה חיון, רב לייב פרוסניץ, עליו כתב יהודה דברים מאלפים, שהוא מורו של רב יונתן אייבשיץ. בעשור השני רודפים את פרוסניץ, את חיים מלאך, מפיץ השבתאות בפודוליה, ורודפים, כפי שאמרתי, את שלושה אנשים, חיון, פרוסניץ ומלאך. לא בעשור השני, בעשור השלישי את רמח"ל. בעשור השלישי בהחלט לא מתבטלים ומרחיבים את חוג הרדיפה, ואז ב-1726, בעשור השלישי, רודפים את אייבשיץ בצורה כזו שמכריחים אותו להישבע בבית כנסת לפני ארון הקודש בפראג, שהוא לא שבתאי. אני לא באה לפסוק אם הוא כן שבתאי או לא שבתאי, וזה לא ממין העניין. אייבשיץ היה הראש ישיבה של ישיבת פראג, שהיו לו אלפי תלמידים. הוא היה מורה נערץ, על זה אין חולק. הוא היה מחבר ודרשן ופרשן שעל גדולתו יש אחדות דעים. מלבד אצל יעקב אמדן, רוב בני האדם מעריכים ומוקירים את ספריו של אייבשיץ. אלא מה? ב-1726 יוחס לו חיבור הספר ואבוא היום אל העין, שאבי הזכיר מקודם, שאותו הוא קרא יחד עם יהודה. זה ספר שקשה מאוד לקרוא אותו, מאוד קשה. הוא מלא ראשי תיבות, הוא מלא ניסוחים קבליים, הוא קבלה מאוד מורכבת, וסתם קורא תמים, לא יכול לגלות מיד את השבתאות שלו. הוא בהחלט יגיד, כן, זה טקסט קבלי, ללא ספק, אבל יש הרבה טקסטים קבליים. הוא מדבר על אלוהים, כמו הרבה טקסטים אחרים, הוא אומר כל מיני משפטים קבליים, כן, יש את זה גם בטקסטים אחרים, אבל ב-1726 יצאה השמועה שזה טקסט שבתאי שאין דומה לו ואין גרוע ממנו ואין נורא ממנו, ומן הדין להחרים ולשרוף ולאבד וכיוצא באלה. החרימו את כל מי שלומד את ואבוא היום אל העין. הכריחו את אייבשיץ להישבע לפני ארון הקודש שהוא לא מחברו, אבל כנראה שזה לא היה סוף פסוק. מה שכדאי להזכיר, שב-1726, בגביית עדויות בבוצ'אץ', בעיר של אגנון, בגביית עדויות בבוצ'אץ', שיש על זה עדות של כתב בדין, כתוב, ממש כל הקהל היו כופרים מאמינים בשבתאי צבי. כלומר, זה לא איש אחד, רבי יונתן אייבשיץ, אלא על עיר כמו נדבורנה, שלא עיר קטנה, על עיר כמו נדבורנה, עליה נאמר המשפט הזה, ממש כל הקהל היו כופרים מאמינים בשבתאי צבי. אבל אולי כדאי לזכור, לפני שאנחנו יודעים מי הם הטובים ומי הם הרעים, מי הם הכופרים ומי הם המאמינים, אני אזכיר ככה. קודם כל, השבתאים קראו לעצמם מאמינים. גם כאשר הם המירו לאסלאם בעקבות שבתאי צבי בסוף המאה ה-17, ובראשית המאה ה-18, זה היה בסלוניקי, זה לא היה בפודוליה.
המומרים לאסלאם חיו בסלוניקי ובאזמיר בעשורים האחרונים של המאה ה-17, בעשורים הראשונים של המאה ה-18, אבל לא אלמן ישראל, היהודים נודדים בין הקהילות השונות. יהודים מפודוליה נסעו לסלוניקי, בסלוניקי היה ברכיה, בן אשתו האחרונה של שבתאי צבי לפי נוסח אחד, או לא בנו על פי נוסח אחר. מכל מקום, אחרי מותו של שבתאי צבי, המנהיג הבא היה גיסו יעקב קרידו, ואחריו רבי ברוכיה מסלוניקי. מה הוא עשה או מה הוא לימד, אני לא אעריך כרגע, אני רק אומר שזה היה מספיק מעניין כדי שיהודים שונים מפודוליה, ביניהם חיים מלאך, ביניהם משה מאיר מקמינקה, דודו של יעקב פרנק, נסעו מפודוליה לסלוניקי כדי ללמוד מה חדש בסלוניקי. לא אכפת היה להם שכן אמירו, לא אמירו, חלק אמירו, חלק לא אמירו. מכל מקום, הם חזרו מסלוניקי עם כתבים מחוגו של ברוכיה רוסו. הם חזרו מסלוניקי עם כתבים של נחמיה חיון, שגם שהם היו שם. הם חזרו מסלוניקי עם דברים שלימד לייב פרוסניץ, המורה של אייבשיץ. מכל מקום, מה שברור, שבמחצית הראשונה של המאה ה-18, הראשונה, עדיין החסידות היא לא בעלת משמעות, אבל במחצית הראשונה של המאה ה-18, אפשר בהחלט היה להגיד, חלק גדול מהציבור בחרו להיות שבתאים, אף אחד לא הכריח אף אחד בלהיות שבתאי. ואם נשאל למה כל כך הרבה אנשים בחרו להיות שבתאים, אפשר להציע תשובות שונות. זו לא שאלה שיש עליה תשובה חד משמעית, בדיוק כשם שהיום אתה לא יכול לומר מדוע מישהו בוחר להיות ימני או שמאלי, דתי או חופשי, מאמין. אלה דברים שהם בתוך ליבו של אדם. אבל מה אנחנו יודעים? איך הם מתארים? אני מדברת על יהודים רגילים מן השורה. איך הם מתארים את מה שבעיניהם הוא המציאות שהם חיים בה? אני רוצה לקרוא תיאור קצר. רגע. אני רוצה לקרוא תיאור קצר של בעל שער המלך, שאני הזזתי אותו מן המקום ששמתי בו, אני אקח לי רק רגע, שמתאר מהי המציאות שבתוכה הם חיים. לפני התיאור של בעל שער המלך, שהוא יהודי, שכתב את ספרו באותו עשור שהשבתאים הוצאו לשריפה, או לפחות עשו תוכניות לשרוף אותם, באותו עשור שהשבתאים האשימו את הרבנים בעלילי הדם, שהרבנים האשימו את השבתאים בדברים שמצדיקים לשרוף אותם, באותו עשור כותב בעל שער המלך את התיאור הבא. רגע. טוב, עד שאני אמצא אותו, במקום בעל שער המלך, אז שאני לא מוצאת, אז אני אקרא את מה שאומר אציל פולני במשפט אחד. הוא אומר, הועיל והאומה היהודית צנועה על ידי הכל ובלא חסות הייתה עורבת לסכנה הן לממונה והן לחייה, אין ברירה, מוכרחים לתת לה כתבי חסות. כתבי חסות תמורת הרבה מאוד כסף. אני אחזור שוב על ההגדרה שלו. הועיל והאומה היהודית צנועה על ידי הכל, ובלא חסות הייתה עורבת לסכנה הן לממונה והן לחייה, כדאי לזכור את השנאה הזו, למה היא מתפרטת. במאה ה-18, בין העשור הראשון שלה ועד העשור השביעי, היו 35 עלילות דם. אני רוצה להדגיש, החברה היהודית הייתה חברה נרדפת. אפשר להאשים את היהודים בכל דבר, מלבד בדבר אחד. היהודים לא רוצחים תינוקות כדי לאפות מצות בדם תינוקות. האשימו אותם 35 פעמים לאורך המאה ה-18. בממלכת פולין ליטא, לפי המחקרים האחרונים של חוקרי עלילות הדם בפולין, ביניהם טסביר וויאצ'קה ואחרים, 35 עלילות דם מתועדות עד שהבשט הלך לעולמו ב-1760. כלומר, כל שנה, כל שנתיים יש עלילת דם. ועלילת דם זה תמיד חטא של קהילה שלמה, וזה לא חטא של אדם יחיד. זה משפט שתמיד יש בו קטגור, ואף פעם אין בו סנגור, ותמיד המשפט ידוע מראש. כשהיהודים מרגישים שהם נרדפים וסנועים, יש להם בהחלט כל סיבה. יש להם כל סיבה לחוש בכך. התיעוד ההיסטורי בהחלט מתקף את התחושה שלהם
שהם סנועים ונרדפים, וכאן הלא עוול בכפם. אלה דברים לא כתוצאה ממה שהם עשו, אלא כתוצאה ממה שהעלילו עליהם. במציאות של שנאה וכאב ואיסורים ונרדפות, אחת הדרכים להתמודד עם המציאות הייתה, נהפוך להיות חלק מחבורה. אולי חבורת חסידים, אולי חבורת שבתאים, אולי חבורת מקובלים. בהתחלה זה בכלל לא היה ברור מה ההבדל בין החבורות האלה. כולם קראו זוהר. כאשר הם יוצאים לשמד, השבתאים, והם לא רצו לצאת לשמד, אני מדברת על השבתאים של מחצית המאה ה-18, הם לא רצו בכלל להישמד, הם הכריחו אותם להשתמד, כי הרבנים, רבני ועד ארצות, ארבעת גיסיו של עמדן, קרוביו, גיסיו מחותניו, גזרו עליהם שאם אי אפשר להרוג אותם בשריפה, נכריח אותם להשתמד, והם שילמו הרבה מאוד שוחד כדי שהכנסייה תארגן ויכוחים פומביים שבסופם הם השתמדו. כולם מכירים את הממרה הידועה של הבשט שהשכינה מייללת על העבר שנקטע. את זה הוא אמר ב-1759, בסוף הוויכוח השני בקתדרלה בלבוב, שבעקבותיו התנצרו אלפי אנשים בעל כורחם, ולא מרצונם, כי הרבנים דחפו אותם להתנצר. והם דחפו אותם להתנצר אחרי שהם נואשו מהאפשרות לשרוף אותם חיים, כי הכנסייה אמרה שהרבה יותר שווה לה אלפי מומרים שמעידים על האמת הנוצרית, מאשר יהודים שרופים שלא מעידים על שום דבר, כי אי אפשר להגיד שהם המציאו אמונה חדשה. מכל מקום, השנאה הייתה בדרגות איומות במאה ה-18, ועל הרקע הזה צמחה גם החסידות וגם השבתאות. השבתאות במאה ה-18 היא תופעה רחבה הרבה יותר מהשבתאות של המאה ה-17. בפולין, ברוסיה, במורביה, בכל העולם דובר היידיש ולא רק בו, יש חוגים שבתאים. עכשיו, מה זה שבתאים? זאת הגדרה מאוד נזילה. דבר אחד אפשר להגיד, אנשים שמאמינים במשיכיותו של שבתאי צבי, ביניהם רבנים וחסידים ואנשי צורה וכן הלאה. הדבר השני שאפשר להגיד, שהאדם היחיד שכתבו עליו שירי אהבה שאין דומים להם, בין כל המנהיגים הידועים לנו, זה שבתאי צבי. שירות ותשבחות של השבתאים שתרגם משה אטיאס, הביא את כתב היד יצחק בן צבי והקדים לו גרשום שלום. זה טקסט נהדר. שירות ותשבחות של השבתאים, והטקסטים החדשים מן הסוג הזה שהדיר אבנר פרץ, ותלמידתי הדר פלדמן מוסיפה וממשיכה בהדרת הכתבים האלה ובפירושם. הטקסטים היפים האלה מדברים על שבתאי צבי בלשון אהבה שאין דומה לה. הם מאמצים את הסימבוליקה של הזוהר לגביו. הם אומרים שבתאי צבי, שבתאי צבי, לנו הוא חירות הביא. כפי שאני אומרת, אנחנו לא יודעים בדיוק מה עשו השבתאים ומה האשימו אותם, כי העדויות היחידות על מה שהם עשו, יש לנו רק מדברי המקטרגים, וצריך מאוד להיזהר, מאוד להיזהר, בדברים של קטגורים. תלמידי ג'יי מייקלסון, שכתב דוקטורט יפה מאוד על יעקב פרנק, זה אתה, סיים, העמיד על הנקודה הזאת. כל דברי הבלע על השבתאים, זה מעדויות, בעיקר, מעדויות של יעקב עמדן של המקטרגים, וצריך לבדוק בשבע עיניים את במה הם נאשמים, משום שמקטרג אינו יכול להיות המעיד. יש הבדל בין קטגור למעיד. אני לא באה לדבר בשבחם של השבתאים ולא להכריע את דינם, אני רק רוצה לומר, כדאי להבריש את ההיסטוריה בניגוד לכיוון הפרווה, כמו שאמר ולטר בנימין. לא רק לחשוב שהטובים הם הרבנים והרעים הם השבתאים. במקרה התמונה הפוכה לגמרי, הן בעניין המתנגדים והן בעניין החסידים, הן בעניין הרבנים והן בעניין השבתאים, משום שמי שחוטא על דברים שיש לגביהם תיעוד מושלם, זה הרבנים. זה הם אלה שהחליטו שכל השבתאים הם בחזקת מינים ואפיקורסים שלגביהם יש דין, מורידים ואין מעלים, שבעברית פשוטה זה מותר להרוג אותם. ואנחנו לא מדברים פה לגבי אדם אחד, אלא אנחנו מדברים לגבי אלפי אנשים. אבל מי זה אלפי האנשים האלה? זאת הנקודה שאני מבקשת לחדד. בפודוליה לא היו ישיבות אחרי פרעות תח ותת. המצב היה מאוד קשה שם. לקח להם זמן להתאושש ולהיבנות מחדש. במחצית הראשונה של המאה ה-18, שחבריי ההיסטוריונים טוענים שהייתה שם התאוששות כלכלית וצמיחה כלכלית,
יהודי פודוליה כותבים טקסטים טרגיים מלאי תיאור של מי שחי חיים של סבל בעל ישוער. לא בעל אופי דתי, אלא בעל אופי אקזיסטנציאלי. הם רעבים, הם מפחדים, הם סובלים, הם מאוימים, הם נרדפים, והם אומרים, הקבוצה שקוראים לה שבתאים אומרים, שבתאי צבי, שבתאי צבי, לנו הוא חירות הביא. זה מה שהם אומרים. הם אומרים שהוא אהוב, הם אומרים שהוא נפלא, הם אומרים שהוא הביא להם חירות. כאמור, אני לא באה להעיד על השבתאים. אני רק אומרת שהבחירה לחיות בחבורות של שבתאים הייתה בהחלט אופציה מתקבלת על הדעת, וכעת אני מדברת על שבתאים שלא המירו, אלה יהודים לכל דבר בפודוליה, עד 1759 לא היה אף יהודי מומר. כולם היו יהודים שקראו בזוהר ובחרו ללכת בעקבות מורים שלימדו זוהר ולימדו את ואבו היום אל העין. ואני רוצה לחזור לחיבור של רב יונתן אייבשיץ וואבו היום אל העין ופודוליה. מה הייתה הבעיה הגדולה עם הקישור הזה? בפודוליה לא היו ישיבות. לא היו ישיבות, משום שלוקח זמן לבנות קהילות שמעמידות תלמידי חכמים ובונות ישיבות. המצטיינים שביהודי פודוליה, גליציה, גבול מולדווה, גבול רייסן, ירדו לפראג. בפראג הייתה הישיבה הגדולה. אני מדברת על העשור השלישי של המאה ה-18 ועל העשור הרביעי שלה. כשרב יונתן אייבשיץ היה ראש הישיבה, ובמשך היום לימד הלכה להפליא בנוסח האורים ותומים וקרתי ופלטי וכן הלאה, אבל בלילה, למי שרצה, לימד דרושים מסוג ואבו היום אל העין ואחרים. ילמדנו רבנו יהודה ליבס מה כתוב בוואבו היום אל העין, שהפך את הספר לכל כך מוחרם ולראוי לשריפה ולכל מי שקורא בו לשרוף אותו. לא יודעת, אני בקוצר בינתי לא הצלחתי לעמוד מה כתוב שם, שמי שמחבר אותו הופך להיות לאדם שראוי לשרוף אותו וראוי לשרוף את תלמידיו וראוי לרדוף אותם. כאמור, יש כמה כתבי יד, אין מהדורה מלאה מודפסת של ואבו היום אל העין, למרות שבושה פרלמוטר עסק ודן וציטט בהרחבה, אבל עדיין הנושא לא ברור, ואני בטוחה שיום אחד, יהודה, אולי זה בין התוכניות שלך לזכות אותנו בהדפסה של ואבו היום אל העין. מכל מקום, לא יודעת אם על הספר הזה ראוי להגיד אמן, אבל מכל מקום נאמר ככה, לדון למוות בשריפה אנשים שקראו באיזשהו טקסט, יהיה מה שיהיה. וזה לא טקסט שכפירתו ניכרת בו בראש. אתה צריך לחפש את זה, אתה צריך לרדת לסודו של עניין כדי להבין במה דברים אמורים. אז מה שביקשתי להדגיש זה שהואיל ובפודוליה לא היו ישיבות. טובי התלמידים בין יזלוביץ' לבין נדבורנה, בין זווניץ' ליד איפה שהבשט גר בעשורים הראשונים לחייו, ובין כל האזורים שמתוארים יפה כל כך בשבחי הבשט, לא היו שם ישיבות, אין מה לעשות. התלמידים שרצו ללמוד, המצטיינים שבהם, אלה שרצו מאוד ללמוד, ירדו לפראג. בפראג הייתה הישיבה הגדולה, והמורה הגדול היה רב יונתן אייבשיץ, וכפי שאמרתי, היו כאלה שבהחלט למדו ממנו רק הלכה ולמדו בצורה נהדרת. והיו כאלה שלמדו ממנו גם הלכה וגם קבלה, גם קבלה וגם שבתאות, והם חזרו לפודוליה. הם חזרו כרבני קהילות, הם קיבלו הסמכה לרבנות, והם היו רב בקהילת יזלוביץ', והם היו רב בקמינקה, והם היו במקומות שונים. יש לי רשימה של 30 אנשים שהתואר רב מוצמד לשמם, וכולם שבתאים, ורובם המכריע קשורים לרבי יונתן אייבשיץ, במישרין, כחבריו, כתלמידיו, ובשלב מאוחר יותר, כחברים של בנו. יש כאן בהחלט תופעה של מקריות של היסטוריה וגיאוגרפיה. הואיל ולא היו ישיבות בפודוליה, ירדו ללמוד בפראג. הואיל ובפראג למדו קבלה ושבתאות מלבד הלכה, היו כאלה שכשחזרו לאזור הזה של פודוליה, החליטו לעשות חוגים קטנים שלומדים בהם את ואבו היום אל העין, או לומדים בהם קבלת הזוהר, או לומדים בהם את כתבי הארי. חלקם הוגדרו כשבתאים, חלקם קצת מאוחר יותר הוגדרו כחסידים.
ב-1736, פחות או יותר בהיסטוריוגרפיה החסידית, 10 שנים אחרי שהחרימו את אייבשיץ, 10 שנים לאחר מכן, הבשט מתחיל את פעילותו הציבורית. רודפי השבתאים ורודפי החסידים לא המתינו זמן רב. לא בחייו של הבשט, אם כי יש גם כמה עדויות שנויות במחלוקת לעניין הזה, אני לא אכנס לזה, אבל רבה של בריסק אומר, בשנת 1772, תריסר שנים אחרי שהבשט נפטר, על התקופה ששמענו את דבריו המאלפים של ארט גרין, תלמידי המגיד, שולחן המגיד, השמות שנזכרו בהרחבה בהרצאה הקודמת, מה אומר עליהם הרבי מבריסק, שאני אגיד במודגש שהוא איש סלוצק, כמו רב חיים רפופורט, שהוא רבה של לבוב, שהוא איש סלוצק, וכמו עוד ישראל מזמושט בעל נזד הדמה, הוא איש סלוצק. בסלוצק הייתה קהילה יהודית יוצאת דופן, שלטו בה הדיריזפצס, אלה החוכרים הגדולים, אלה שהבשט נסע לבקר אותם בשפחי הבשט, בערך ב-1735, ואולי קצת יותר מאוחר, 1737 ו-8, מכל מקום, בסוף שנות ה-30, הבשט נסע לסלוצק. והוא פגש שם את רב חיים רפופורט, לפני שהוא היה רבה של לבוב. והוא פגש שם את מחותנו, רבה של ברד, רב נתן נטע בן אריה, שהוא זה שחתום על החרם נגד ה... הוא זה שחתום, יחד עם המחותן שלו, רב חיים רפופורט, על החרם הנורא נגד השבתאים. חרם שאין דומה לו בכל ההיסטוריה של החרמות, שאומר ככה, הם כופרים ופושעים, נשותיהם זונות, ילדיהם ממזרים, אסור לתת להם לא מגורים ולא אוכל, לא שום מסע ומתן, לא בית כברות, לא חינוך, החרם הכי הכי קשה וקיצוני שיש. מה אתה עושה במקרה כזה? אם אין לך איפה לגור, אם אסור לקרוא אותך למניין, אם אסור לתת לך שירותי קבורה, אסור לחנך את ילדיך, הופכים אותך למת חי בחייך. עשו את זה שני המחותנים, רב חיים רפופורט, שהוא גם מחותן של רב יעקב עמדן, וחתנו רב נתן נטע בן אריה, שהפך להיות רבה של ברוד בנסיבות מאוד משפילות. מכל מקום, אני רוצה לקרוא משפט אחד, שאומר רב חיים קצנלבוגן מסלוצק, שהפך להיות לרבה של בריסק, ב-1772. החרם הגדול הקודם על השבתאים היה 1756. עברו מעט שנים בין 1756 ל-1772, אבל החסידות התפשטה והפכה להיות לתופעה מעניינת ששמענו עליה קודם, והוא אומר ככה, אנחנו מדברים על אנשים, תחשבו, זה רב לוי יצחק מברדיצ'ב, זה רב שניאור זלמן מלאדי, זה אנשים, זה רב אלימלך מליז'נסק, זה רב יעקב יצחק החוזה מלובלין, כך כותב עליהם רבה של בריסק טוב הלב. כי קמו תרבות אנשים רעים וחטאים למעול מעל בהשם ותורתו, הלא הם הערב רב אנשי כת החסידים ממח שימם טיפח רוחם ונפשם, אשר התבדלו לרעה מכל שבטי ישראל ולקחו את עצמם לצד מינות, כת שבתאי צבי שם רשעים ירקב ואפיקורסות. את זה הוא אומר על החסידים, והם מעולם לא היו שבתאים, זו אשמה מופרכת לחלוטין. ואומר את זה רבה של בריסק, בריסק היא בליטה, לא שהוא מכיר אותה מקרוב, גם סלוס היא בליטה, אבל הוא יודע שהם מינים ואפיקורסים, שההלכה קובעת לגביהם, שלגביהם יש דין מורידים ואין מעלים, ראוי להרוג אותה, ואז הם מצידם מותר גם את החסידים להרוג, אבל לא ידוע לנו שמישהו נקט איזשהו צעד מעשי לפנות ולהרוג את החסידים באמצעות הכנסייה, לעומת זאת, ב-1756 רב יעקב עמדן כתב פסק הלכה שהוא טרח לפרסם אותו בכל מקום, שראוי לשרוף אותם וראוי להרוג אותם, ואז בתור נקמה השבתאים שהכריחו אותם להמיר את דתם, אמרו לרב חיים רפופורט את המשפט שהקראתי, חיים, הנה יש לך דם בעד דם, אמרת להתיר את דמנו, כלומר לשרוף אותנו חיים, הנה גם לכם דם בעד דם. מה הם אמרו? הם אמרו, השבתאים שהכריחו אותם להמיר את דתם, אמרו, אם כבר אז, כבר בואו ננקום עד הסוף. הם אמרו דבר נורא. הם אמרו לבישוף של הכנסייה, קייטן סולטי, כשהיה מאוד צריך את המשפט הזה, חייו היו תלויים בו, הם אמרו, זה בהחלט נכון שהיהודים רוצחים תינוקות קטנים כדי לאפות בדמה מצות בפסח, למה הוא היה צריך לעשות את זה? כי הוא נאשם בתור היוזם של עלילה, היו כמה עלילות גדולות בשנות ה-50,
הוא נאשם באיזום של עלילת ז'יטומיר. ולא רק נאשם, הוא גם בהחלט עשה את זה, והוא עשה את זה מתאוות בצע, הוא עשה את זה מגניבה, האשמה איומה. המצב היה כל כך קשה, שהיהודים שלחו שליח לאפיפיור, רבי אליקים, ראוי להיזכר לטוב, שעשה כל מאמץ כדי לשכנע את האפיפיור בכל דרך, להודיע שמעולם יהודים לא רצחו תינוקות לשם אפיית מצות בפסח. שהוא יסיר את העלילה האיומה הזאת, וכמו שאמרתי מקודם, 35 עלילות דם היו במאה ה-18. בעשור הזה שאנחנו מדברים בו, הייתה עלילת פבליץ' והייתה עלילת ג'יטומיר והייתה עלילת ימפול ועוד ועוד ועוד. כאמור, המחקר על עלילות דם בעשורים האחרונים התרחב והתענף עם פתיחת הארכיונים, ואנחנו יודעים על 35 עלילות דם מתועדות בממלכת פולין ליטא. ואז השבתאים כנקמה באחיהם היהודים שהחליטו לרדוף אותם, אמרו זה נכון, היהודים באמת אשמים בעלילת דם. זה הדם תחת דם. אבל שימו לב מה אמר הבשט בהתחלה. הוא אמר, כפי שאמר, ורגז מאוד על הרבנים ואמר, כי בשבילם הוא שבודים שקר מליבם בהקדמות שקרים. על איזה רבנים הוא מדבר? כפי שאמרתי, על רב חיים רפופורט מלבוב, שאמר לחתנו רב נתן נטע בן אריה מברוד, להחרים את השבתאים בחרם שקוראים לו חרב פיפיות, וגם רב אברהם קצנלבוגן ממשיך דרכם, המשיך הלאה ואמר, בזמיר הריצים וחרבות צורים, בשבר פושעים, בחרמות הגדולים על החסידים, לא על השבתאים, הם החרימו את החסידים כי היו בטוחים שהם שבתאים. אז אם אנחנו עושים חלוקת אשמה, אז נאמר ככה, הרבנים היו אלה שיזמו רדיפה חסרת תקדים של השבתאים. עד כדי כך חסרת תקדים שהיו מוכנים בהלכה ובמעשה ובשוחד להרוג אותם. אלה שיצא עליהם גזר דין מוות, החליטו להתנקם, ארגנו שני ויכוחים פומביים, באחד נשרף התלמוד, באחד הייתה המרה גדולה, פלוס אשמה בעלילת דם. אבל אותם אנשים שחטאו בחטא הרדיפה הלא מוצדקת של אלפי אנשים שכל חטאם היה שהם שבתאים, המשיכו במלאכה ורדפו את החסידים על לא עוול בחפם, ואמרו שהם שבתאים. אני חוזרת על דבריו של הרב מבריסק, כי קמו תרבות אנשים רעים וחטאים למעול מעל באדוני ובתורתו, הלא הם הערב רב, אנשי כת החסידים ימח שמם, טיפח רוחם בנפשם אשר התבדלו לרעה מכל שבטי ישראל, ולקחו את עצמם לצד מינות כת שבתאי צבי, שם רשעים ירקב ואפיקורסות. אלה מילות קוד, מותר להרוג אותם. כפי שאמרתי, לא הרגו את החסידים, אבל בהחלט לא שמו את הידיים בכיסים, שלחו את רב שניאור זלמן לבית הסוהר על לא עוול בכפו, שלחו את רב לוי יצחק לברדיצ'ב, מברדיצ'ב, גם כן למסע עונשים, פיתרו רבנים, השפילו רבנים, רבנים חסידיים, מוסמכים לכל דבר. אבל השנאה שהניע את עמדן נגד אייבשיץ, הניע אותו לפעול נגד תלמידיו של אייבשיץ בפודוליה, שסביבם התרקמו חוגי השבתאים. כפי שאמרתי, איש עדיין לא הצליח להוכיח בוודאות, שלא על סמך דברי הקטגורים, מה בדיוק התרחש בחוגי השבתאים, מלבד זה שהם למדו זוהר והאמינו במשיח ושרו שירים, שבתאי צבי, שבתאי צבי, לנו הוא חירות הביא. אבל איש גם לא יכול לבאר, איך רבנים וגדולים וטובים, שכולם קרובי משפחה של רבי יעקב עמדן, נחלצו כאחד להלכה ולמעשה, בכסף ובפוליטיקה, בשוחד ובשלמונים, כדי לשרוף את אחיהם היהודים ולרחוץ בניקיון כפיהם. אז כשאנחנו מדברים על מה זה, מי צודק ומי לא צודק, מי זה מתנגד, מי זה רב, מי זה חסיד, כדאי תמיד לזכור, ההיסטוריה הרבה יותר מסובכת מאשר החלוקות הרגילות, וכדאי לקרוא מחדש את הדברים ולהעריך אל נכון מי אחראי על מה ומה חלוקת האשמה על שבתאים, רבנים וחסידים. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור רחל אליאור. רק שנייה, יש לי איזו הערה קטנה, בכל זאת, שמענו פה דברים שאוי לאוזניים שכך שומעות,
רציתי רק להעיר שבעולם הספרדי, בניגוד לעולם האשכנזי, חייבים פה להביא את הדברים שרבי חיים פלאצ'י, גדול מקובלי... כן, סבא שלך. הנה, הסבא שלך. אז היית צריכה להביא בראש ובראשון את דברי הסבא, שאמר שאין לדבר על השבתאים מטוב ועד רע. זו הייתה הנוסחה של העולם הספרדי. וזה, שמחתי לשמוע של סבא שלך. אב תמר, שהוא כפרה של רבותיו שהדיחו את הרבנים החסידים, אני יודעתי ואני כפרה, אבל אני בכל אופן לא קוראת בספריו של סבי, כי הוא כתב 100 ספרים. אוקיי. טוב, תם ונשלם השבח לבורא עולם. באמת, לא יודעת.